לכולם. זכות הרב יוחאי, זיכוי הרבים, דרשייה, שיעורים לבנות, זיכוי הרבים לגברים. מה יש לנו לעשות בעולם הזה אם לא זיכוי הרבים? אמרתי בדרשה הקודמת שאנחנו, האנשים הפשוטים, לא הבני תורה אלה שעמלים כל היום בישיבות, מהבוקר עד הלילה, הם מסודרים. הגאון מווילנה אמר, לימוד התורה מתקן את הכל. אבל אלה שלא כל היום תורתם אומנותם, ובמציאות שאנחנו חיים, אנחנו בוא נגיד בלשון עמתה, לא בדיוק צדיקים גדולים. כן? המבין יבין. אז יש לנו רק דרך אחת להינצל. שיבוא משיח ויסתכל עלינו כאנשים בעלי מעמד, זה אך ורק אם יהיה לנו הרבה זכויות. וזכויות מעצמנו אין לנו. מלהתפלל 3 פעמים במניין, חפיף, במהירות, ולהזדרז לחזור לעבודה, זה לא בדיוק זכויות. ומכל מיני קצת צדקה פה ושם, נו, בסדר. ופה ושם איזה שיעור בקושי, שעה פה, שעתיים בשבוע, נו. מה יציל אותנו בסוף? שיגידו, בזכותו יש 100 שומרי שבת. והילדים שלהם ומתלמודי תורה, אי אפשר לגעת בו. הזוהר אומר, אי אפשר לגעת בו. אפילו מוכרז כרשע באופן עצמי של המעשים שלו, זה יהיה מין טריה כזאת מעליו, חופפת. אי אפשר לעשות בו דין. וכתוב מפורש, ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב. המשיח למי יבוא? רק לאלה ששבו מפשעם. מי יעלה בהר השם? נקי חפיים ובר לבב. על זה רציתי לדבר היום. מי יעלה בהר השם? נקי חפיים ובר לבב. על יושר, על ידיים נקיות מגזל. ומי שאין לו את כל זה, מה יעשה כדי להינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסלים. גמילות חסדים הגדולה ביותר זה הצלת נפשות. להחזיר יהודים בתשובה. אין חסד יותר גדול עם הנשמה של האדם. אתה מציל אותו משאול תחתית, מאיבדון נצחי. ברגע שהחזרת אותו בתשובה, הראית לו את האמת, הצלת לו את חיי הנצח. יש חסד יותר גדול מזה? איזה חסד מתקרב לזה? נתת לו אוכל לשבת, זה מתקרב לזה? בנית לו בית בבני ברק, בירושלים, זה מתקרב להציל את נשמתו? כל מה שתעשה לו, אפילו הצלת אותו ממחלת הסרטן לא עלינו. אז נוספו לו עוד 10 שנים. אז מה זה? זה מתקרב להצלת חיי הנצח? כל המציל נפש אחת, לא גוף, נפש. מי שמציל נשמה של יהודי, נחשב שהציל את כל העולם. למה? כי מהיהודי הזה יצא עולם שלם. מה יהיה אחרי 1,000 שנה? נכדים, נינים, בני נינים, ככה. זה גודל לאלפים, למיליונים. זה לא סתם האחד הזה נהיה עם. אברהם, יצחק, יעקב, הנה מיליונים היום. זה אחרי כל האינקוויזיציות והשואות והפוגרומים, זה כבר צריך להיות מיליארדים. הרב הזכיר פה את 10 הרוגים שהיו בשבוע שעבר, משהו מאוד מאוד מצמרר. קודם כל, אנחנו היינו בדרך לאילת יום חמישי. אמורה להיות לי דרשה באילת. יום חמישי זה מתואם חודשים מראש. ונסענו לשם, אמרו לי כבר בדרך, אין מה לבוא. כל הדרכים סגורות, כביש הערבה, מצפה רמון. אמרתי, אנחנו, בתורה לימדו אותנו חז"ל, אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות המקסימלית במה שתלוי בנו. מכאן והלאה, השם יעשה נס, יעשה. לא יעשה, אנחנו את שלנו עשינו. כמו בתיה בת פרעה, היא באה, משה היה רחוק, מה היא שלחה את היד, שואלים חז"ל. מה לשלוח את היד? אם אני עכשיו רוצה לקחת ספר שם מהמדף, אני אשלח את היד? לא, אני יודע שאני לא מגיע לשם. מה עכשיו הועיל לי לעשות ככה עם היד? יש כאן יסוד עצום, ריבונו של עולם, אני את המקסימום שלי עשיתי. אני עשיתי, אתה לא יכול לבוא אליי בטענות עכשיו. מה תגיד לי, לא עשיתי? הנה עשיתי. הושטתי יד, אני לא יכולה להגיע עד לשם. והשם עשה נס שהיד שלה התארכה ומשכה את התיבה, וכך משה ניצל. ואיך קראו למשה? על שמה. משיתי הוא, כי מן המה, קראו לו יקותיאל, זה השם האמיתי שלו. אבל באה הגויה, משכה אותו מן המים, והשם של משה בתורה מאוד מופיע 10 פעמים. משה, משה, פעם אחת לא כתוב יקותיאל. רק משה, על החסד שעשתה בתיה בת פרעה. למה? היא עשתה את המקסימום שהיא יכלה.
אז אנחנו היינו בדרך לדרום, והיו שם אמורים להיות מאות אנשים, ובסוף הכל היה סגור. איפה שלא הלכנו, ניסינו, 7 שעות היינו בנסיעות, מפה לשם. אי אפשר לנסוע לאילת. ואז גם התברר גודל האסון, כי בהתחלה אמרו פצועים אנוש, בדרך כלל אנוש, זה כבר אין הרבה מה לעשות בדרך כלל. אבל מה שלא ידענו, זה התברר לי אחר כך, למחרת, שלפני 55 שנה, בדיוק באותו תאריך, תבורו פה גם כן 9 בנות. בדיוק באותו תאריך, בנות יעקב, מבית יעקב, 9 תלמידות של בית יעקב תבורו. זעזע, באותו תאריך, בדיוק באותו עניין, נשרפו לתוך המים ותבעו. 9 בנות. זה, לך תבין עכשיו חשבונות שמיים, גלגולים, עניינים, מי יודע, אנחנו לא יודעים דעת עליון, אבל ודאי שזה לא מקרה. אותו תאריך, 9 בנות, לא יודע. זה מבהיל, כמו שהיה עם 10 בני המן, כמו שאסתר אמרה, עם על המלך, טוב, ינתן גם מחר. מה עכשיו מחר? ויתלו את בני אמן עוד פעם. כבר תלו אותם, מה זה יתלו אותם עוד פעם? 1947, 10 נאצים במשפט נירנברג, גם כן תלו אותם על עץ בארצות הברית, ובמגילה יש תף שין זין בקטן, בעשרת בני אמן, יש תף קטנה, שין קטנה, זין קטנה, ככה זה מופיע, התאריך שבה תלו את ה10 נאצים האלה, ומעניין שהיה 11, וה11 בשם גרינג התאבד. ולפני זה צעק, לפני שאחד מהם, יוליוס סטרייכר, ימח שמו, צעק פורים ליהודים, פורים 1947, מה שייך פורים, גרמני צועק פורים. מדהים, גם הבת של אמן התאבדה, היה 11. אבל הבת התאבדה, ונשארו בסוף 10, ואת 10 תלו על עץ, והלכו לארצות הברית לראות על איפה תלו אותם, ובתוך המאסר היה שם קורת עץ. תלו אותם על עץ, את 10 הנאצים האלה. ואיך קראו לתליין? מיסטר ווד. ווד זה עץ. זה מה שאסתר אמרה, וזה חזר עוד פעם, עוד פעם תלות. מה זה, אנחנו לא מבינים, אבל יש מסרים משמיים. בכל אופן, זו טרגדיה נוראית, ויש עצבות פה של כמה ימים כבר. ואין דבר יותר נורא מלקבור את בניך, בנותיך, זה אחד כזה לא רואה גיהנום כתוב. הקובר את בניו, הכוונה גם בנותיו, לא רק בניו. כי זה הפוך מהטבע. טבע שבנים קוברים הורים, שמגיע זמנם. שההורים קוברים ילדים, זה נורא והיום. ואני הסברתי את זה באחד הדרשות, שמתים צדיקים גדולים, רבנים גדולים, אנשים רציניים מתים בגיל יותר צעיר מהממוצע, או שמתים ילדים שעוד לא הספיקו לחטוא, 13, אפילו 17, לא הגיעו אפילו לגיל 20. אז בדרך כלל הסיבה לזה, מלבד כל החשבונות שמיים, גלגולים, עניינים, מה עשו בחיים הקודמים, למה התגלגלו בעולם, זה כבר דברים שאנחנו לא בידינו לדעת. אנחנו רק יודעים את העיקרון, שכל דבר ודבר שקורה בעולם, זה הכל המשך של מה שהיה קודם. שום דבר לא מתחיל סתם. הכל זה תגובת שרשרת, כן? ואם אתה לא מוצא על מה זה קרה לך על החיים האלה, אז זה על משהו שעשית בחיים הקודמים. והספרים מלאים בדוגמאות כאלה. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שנפטרים ילדים שעוד לא הספיקו לחטוא, בדרך כלל כל אחד כזה שווה כהרבה אחרים שהיו צריכים להיפטר מן העולם. חס וחלילה, לפעמים השטן מביא כזה כתרוג, ואין לקדוש ברוך הוא מה לעשות. אין לקדוש ברוך הוא מה לעשות. אין טענה כנגד. השטן מקטרג, וצריכים עכשיו חס וחלילה אסון גדול מאוד של מאות הרוגים, והקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים לא רוצה להנחית עלינו כזו מכה. מה עושה? לוקח כאלה שעדיין מצבם הרוחני חיובי, והם הולכים כפרה על הדור. ממש ככה. תינוקות של בית רבן, או רבנים גדולים.
כמובן שהם את שלהם מקבלים בעולם הבא, הקדוש ברוך הוא משלם להם כנגד על זה שהם היו קורבן, אבל זה כנגד אלפים שהיו צריכים חס וחלילה ללכת. זה הרבה לא יודעים. הרבה כתוב, דודי ירד לגנו, זה כתוב בשיר השירים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. יש מדבר, יש שדה קוצים, מלא במיליונים של קוצים, פתאום יש איזו שושנה אחת. השושנה אחת זה צדיק בעולם של רשעים. הקדוש ברוך הוא כותב את השושנה כנגד 10,000 קוצים. חס וחלילה היה צריך להיות איזה אסון נוראי, לוקחים איזה חכם גדול בגיל 40. כמו שהיה בזמנו, היה איזה גאון גדול בישיבת כיסא רחמים, הרב משה לוי זצ"ל. בגיל 40 כבר היה מתווכח בהלכה עם הרב עובדיה, שהיה בן קרוב ל-80. שווה בשווה כבר, זאת אומרת, הגיע לכזו מדרגה, וכולם ידעו שזה העילוי של הדור. והנה פתאום הלך צעיר, וייתכן מאוד שכזה דבר זה במקום 10,000 איש. כי בשמיים האדם נמדד בערך הרוחני שלו. ערך פיזי לא מעניין אף אחד, בגלל שזה הכל הקדוש ברוך הוא. את הקדוש ברוך הוא לא מעניין כמה מיליונים יש לך, וכמה בתים, ואיזה יפה אתה. וכמה אתה בריא או לא בריא, כי זה במילא הכל בידו. הדבר היחיד שזה בידך, וזה זכות שלך, זה כמה רוחניות השגת. אם נהיית בן תורה, אם נהיית תלמיד חכם גדול, אם נהיית איזה דרשן שמחזיר אנשים בתשובה, או כל מיני כאלה דברים שמועילים לעולם, אז ממילא יש לך ערך גדול מאוד בשמיים. אז אם לוקחים כזה בן אדם, על המשקל זה יכול להיות כמו 10,000 או אפילו 50,000. לי זה ברור ופשוט שלוקחים כזה תלמיד חכם גדול, שהוא גם צדיק על הדרך, לא רק יודע תורה. צדיק גדול גם, מקפיד, קלה כבחמורה, יראת שמיים, מידות טובות. אחד כזה, אם שמים אותו על המשקל ולוקחים 10,000 כאלה שמחללים שבת ולא שומרים מצוות ומבזים את התורה, וכמעט ואין להם מצווה אחת בחודש. כל החודש, חוץ מהמזוזות, כמעט ואין להם אף מצווה. מזלם שיש להם מזוזות בבית. זה לפחות כל שנייה מייצר להם מצוות. אבל האדם, מה שנקרא אתאיסט, או אני אנטי דת, איך בפעם, בביקור שעבר שהייתי פה, נסעתי מירושלים לדרשה, ולחצתי שנייה להשאיר איזו הודעה מוקלטת בוואטסאפ, למישהו מניו יורק. ופתאום איזה שוטר לידי נוסע במקביל, צועק לי, תעצור בצד. אני ממהר לדרשה, עכשיו עצר אותי בצד וזה. אז אני אמרתי לו, תשמע, אני ממהר, אני הולך עכשיו לדרשה, אתה במקרה אולי מכיר אותי? אמרתי, אולי הכיר אותי, יבין, אז ייתן לי ללכת. אומר לי ישר, אני ודת לא הולך ביחד. איפה נפלתי? אבל מה, איכשהו שלוחי מצווה אינם ניזוקים, נתן לי ללכת בסוף, בלי רפורט. למרות שהבהיר לי מההתחלה, אני שונא דת, אל תנסה אפילו. התחיל רע, נגמר טוב, ברוך השם. בקיצור, רבותיי, אז אחד כזה יכול להיות שקול מבחינת, הוא עושה כל כך הרבה לימוד תורה. הרי שעת לימוד תורה, חפץ חיים עשה חשבון 60,000 מצוות. 60,000 מצוות. חילוני ממוצע לא עושה 60,000 מצוות ב-80 שנה של חיים. מה שהבן תורה הזה עושה בשעה לימוד תורה בישיבה. זה לא הגזמות, זה מציאות. כל עוד של תורה היא מצוות עשה מן התורה. הבן אדם אומר בדקה 200 מילים. במילה ממוצעת בלשון הקודש יש 5 אותיות. 200 כפול 5 זה 1,000 אותיות בדקה. בשעה זה 60,000 מצוות. ביום של לימוד תורה בישיבה, אברך רגיל פה, אברך, זה 10 שעות ביום, כפול 60,000, 600,000 מצוות ביום. עכשיו, בן אדם שלמד, נגיד, עד גיל 40, מגיל 3-4 שהוא נכנס בתלמוד תורה, שהתחיל ללמוד א' ב', עד גיל 40, למד 20 שעות כמעט ביום תורה, כמו הרב משה זצ"ל שסיפרתי עליו. תחשבו כמה מיליארדים של מצוות זה. אחד כזה על המשקל יכול להיות שקול כ-100,000 מחללי שבת פה בארץ. ואם השטן אומר, אני חייב עכשיו דין, אומר הקדוש ברוך הוא, זה ילך לעת עתה. כמובן שבסופו של דבר יצטרכו להישפט,
אבל לעת אתה, במקום 100,000, ניקח את הצדיק הגדול הזה שכותב ספרים ומלמד תורה ומזכה את הרבים, והשטן מסכים, טוב לו, כי השטן רוצה לקחת כאלה אנשים מהעולם, כי הם האויבים הכי גדולים שלו. תבינו, השטן מתוכנת, כל דבר נגד קדושה ואמת הוא מתוכנן ללכת ולעשות. זה התפקיד שלו, זה כשבחור ככה ברא אותו, ככה יצר אותו, ככה תכנת אותו, כל דבר שמועיל לעם ישראל וליהודי, השטן תפקידו למנוע. ולפעמים השטן, שרואה שאדם נחוש בדעתו לעשות את המצווה, והוא עכשיו בעת רצון, הוא באורות, הוא היה באיזו דרשה, התחזק מאוד, עכשיו הוא בא, רוצה לעשות איזה משהו גדול, אז מה השטן עושה? כשהוא רואה שאין סיכוי למנוע מהאדם לעשות עכשיו מצווה, הוא מסיח את דעתו למצווה הרבה יותר קטנה. השטן מוכן שיעשה מצווה קטנה במקום המצווה הגדולה. למשל, בן אדם אמר, אני נכנס עכשיו לישיבה. זהו, אני מחר על הבוקר לוקח חופש, חודש חופש מהעבודה, נכנס ללמוד תורה. מה קורה לו על הבוקר? הוא כבר בא, הוא חושב לנסוע לישיבה, להתקבל, פתאום אישה בהיריון במדרגות, איי, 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 משה, משה, בעלי במילואים, קח אותי לבית חולים, תעשה טובה, אני עכשיו צריכה ללדת, יש לי צירים. אז הוא עם יד מרחם עליה, מה הוא יעשה? הוא לא יכול להשאיר אותה ככה. לא יגיד לקחי 200 שקל לחשבוני, מיד תקריא למונית, ולא אומר לה, נעה, קח עוד 100 שקל, תהיה איתה שעתיים בבית חולים, תדאג שטיפלו בה, למה אני עכשיו הולך לישיבה? לא יגיד, כי אין לו את ההבנה הזאת של לימוד תורה כנגד כולם. גדול תלמוד תורה, מה ההמשך? גדול תלמוד תורה, מה? יותר מהצלת נפשות. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. במילים אחרות, מי עסוק בדבר יותר חשוב? מנתח לב שכל יום מציל 3-4 אנשים ממוות ודאי, או שעושה להם צנתור, או שניתוח לב פתוח, או מעקפים, אין ספק. ללא הניתוח, החולה הנפטר היום. והוא הציל לו 3 חיים, 4 חיים, כל יום, 100 בחודש. וואו, איזה זכות יש לרופא הזה. ותלמיד ישיבה שפה בארץ קוראים לו פרזיט. מי מועיל העולם יותר? ודאי התלמיד ישיבה. מי מועיל עם ישראל יותר? התלמיד ישיבה. מי מחזיר יותר בתשובה? הדרשנים שנותנים שיעורים ומחזקים את העם, או אלה שיושבים באוהלה של תורה ולומדים תורה? חזון איש אמר מפורש. הזכות של עם ישראל לראות את האמת ולחזור בתשובה, הוא אך ורק בזכות זה שיושבים אלפים, אז היה רק אלפים, היום יש מעל 100-150 אלף, אבל אז היה רק אולי 1,000-2,000, מה זה היה? לפני 60-70 שנה. חזון איש אמר, אלה שיושבים ועמלים בתורה, הם פותחים את כל הטוב לעם ישראל. כל הזכויות שיש לעם ישראל בא מהתלמודי תורה. וזה כתוב פסוק מפורש, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. טוב, אני, האמת היום, תוך כדי שהגעתי לכאן, עכשיו באתי מירושלים, החלטתי היום לדבר, לא, בהתחלה רציתי לדבר על עניין אחד, החלטתי שהיום אני חייב לדבר על עניין אחר. על מה רציתי לדבר? אני פה כבר נגיד בערך 10 ימים כבר, ויהיה פה בעזרת השם עד יום ראשון הבא. היה לי כל מיני פגישות עם אנשים, מה שמוגדר בלשון העם חרדים או דתיים, אבל חופשי כיפה, שומרי שבת, מאמינים בהשם, לומדים תורה, לומדים גמרא, לומדים שולחן ערוך, מסתובבים עם ציצית, הנשים שלהם הולכות למקווה, הילדים שלהם בתלמודי תורה. זאת אומרת, זה נשמע אידיאלי. נשמע אידיאלי. אני שואל אתכם שאלה. מה אפשר להגיד שכמעט כל אדם שהכרתי מתנהג 100%, 100% כחילוני בביזנס? 100%. אין שום דת בו, כלום.
לא יושר, מילה זה לא מילה, הבטחה זה לא הבטחה, תוך כדי הוא משנה דיבורים, מבטיח משהו למחרת אומר לגמרי הפוך. הכל רמאות אחת גדולה. עוד בן אדם, ועוד רמאי, ועוד נוכל, ועוד רמאי, ועוד שקרן, ועוד מבטיח הבטחות סרק. עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, וגנבות, ורמאויות, ועל שנה למוסדות, ועל שנה למס הכנסה. זה פשוט בלתי נסבל. הייתי היום בחברת איזה אחד שבונה בתים פה. אומר לי, אתה לא מבין מה אני עובר פה. הערבים, כל שנייה, אתה מסובב את הפנים, גונבים לך שקי מלט, גונבים לך פה, גונבים לך שירותים, גונבים... אתה כל הזמן צריך רק לשמור שלא יגנבו לך. אין לי מי לדבר. אתה רק נעלמת לשעתיים, שלוש, חצי מהדברים נעלמו. לך עכשיו תמצא אותו בשטחים. טוב, אז זה כבר עניין אחד. אז מאלה זה רק הישמעאלים. ואז אתה מתחיל להתעסק עם הקבלנים. אומרים לך, אני בא. מתי הוא בא? חודש אחרי. הוא לא בא בכלל, הוא בא, מתחיל את העבודה, לוקח את המקדמה, הולך תופס עוד חמש עבודות, 1,000 טלפונים, תייחס אליך כמו לכלב. הלו, בן אדם עם כיפה וזקן. אז הגיע הזמן אולי סוף סוף לעשות איזה שיעור מזעזע, שיבינו כל אותם דתיים מזויפים שאין להם שום סיכוי להיכנס לגן עדן, שום סיכוי. ואני אביא מקורות לדבריי, אני לא ממציא דברים. אני אקרא לכם כמה פסוקים וכמה דברים שחזן אמרו על הגזל ועל השקר ועל כל מיני הבטחות סרק, ונראה אם כדאי להיות נוכל או לא. לפני שאני אדבר על זה, אני אספר לכם שני סיפורים שקרו לי השבוע. אחד, שבת, אתמול היה לנו ברוך השם שבתון נפלא ביבנה, היה שם מאות אנשים, איך שבית כנסת הזה גדול ברוך השם ומלא, תכפילו פי 3-4, ממש מקום גדול, מלא אנשים, וזה אולי 5 שעות דברי תורה היה בשבת. והיה התחזקות אדירה. עכשיו, האנשים שם לא היו מוגדרים חרדים. מה שנקרא בלשון העם דתיים. דתיים, דתיים לאומיים, כיפות סרוגות, זה הסוג של האנשים. ואני אמרתי להם, רבותיי, אני הולך להיכנס בכם חזק מאוד השבת, אני נותן דברים חזקים מאוד, אבל תאמינו לי שאני לא חלילה יש לי משהו נגדכם. להפך, אני אוהב אתכם, אני רוצה להעיר אתכם שאי אפשר רגל פה, רגל שם. בן אדם שיודע יש בורא לעולם ויש אמת, הוא חייב או שאני איתו או שאני לא איתו. אין רגל איתו ורגל עם הכופרים. רגל איתו ורגל עם הציונים שונאי התורה. רגל איתו ורגל עם החילונים פה. אי אפשר. תבחר צד. מה זה פה? מה אתה פיצול אישיות? מצד אחד שומר שבת, בא לתפילות, מניח תפילין, שומר חגים וכו'. מצד שני ג'ינסים חורים, חולצה של גוי בשבת, מלא כל מיני קשקושים. כבר לא מדבר על הקעקועים שבמקום להסתיר אותם, עוד מרים אותם בבית הכנסת בשבת. אין אפילו בושה לאיך הייתי. מילא, אז היית טיפש, היום קיבלת שכל. כל הידיים שלך מקושקשים בכל מיני ציורים של ילדים בני 3. אז היום אבל סוף סוף קיבלת שכל, אז עכשיו אתה בא לבית הכנסת בתור אחד שנהיית שומר שבת, במקום להחביא את זה אתה בא ככה עם השרירים שלך בחוץ עם הקעקועים? או כל התרבות הזאת שהיא 3/4 חילונית? אחרי שנכנסתי באבי אביהם, כמו שאומרים, אמרתי להם אם יש מישהו שמתנגד למילה אחת שאמרתי, שירים את היד. אף אחד לא ירים יד, מאות אנשים, אחד לא ירים את היד. אמרתי, יש כאן מישהו שחושב שהגזמתי, אחד לא ירים את היד. יש כאן מישהו שחושב שמה שאמרתי זה לא אמת, כל מה שאמרתי אמת, כולם אמרו, הכל אמת. תראו מה זה. אנשים שחיים חצי חילונים, חצי דתיים. חצי חצי. שעה אחת הוא חרדי, שעה אחת הוא חילוני. או שעתיים הוא דתי, שעתיים הוא חילוני. ככה כל החיים. הוא עכשיו בית כנסת, הבדלה, ברכת הלבנה. עולה לבית, מה הוא רואה שם? כל הזימה והזנות והלשון הרע וכדורגל וכל מיני סרטי גויים ונשיקות וחיבוקים וגבר מנשק גבר וחדשות לשון הרע ורוצחים פה אנשים על המסך יום ולילה. קם בבוקר שחרית, בא בשש בבוקר לבית כנסת כמו אריה, חלק עוד הולכים גם למקווה, בא, לומד, מתפלל, זה עכשיו הולך לעבודה, כל היום משקר, כל היום גונב, כל היום מבטיח ולא מקיים, קובע עם אנשים פגישות, נותן להם שעתיים לחכות, כל היום מצייר אנשים,
כל היום מבטיח משהו ונותן בכלל דבר אחר. אחר כך מגיע למנחה וערבית, עוד פעם נהיה צדיק. ספירת העומר הוא כמעט בוכה מהתרגשות. עוד פעם עולה לבית, עוד פעם איזה סרט חילוני. ככה 30-40 שנה. אחרי 40 שנה שהוא שומר שבת, שאלתי אותם, יש כאן מישהו שיכול להגיד לי שיש הבדל אחד בהשקפה שלו, ההשקפה התורנית, היהודית שלו, מהחילונים פה שגרים פה בבניינים עכשיו עם טלוויזיות דלוקות? אתה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא יש הבדל אחד ביני לבינו, או שמה שהוא חושב גם אני חושב? כוחי ועוצם ידי, אם אני לא יעבוד מי יפרנס אותי, אם אני תלמיד ישיבה אני אמות ברעב, כל הדברים שהחילונים אומרים. יש כאן מישהו שלא חושב כמותם, אחד לא יזיז את היד. דרך כלל תמיד יש כמה שמתנגחים, מתווכחים, מקללים, צועקים, מאות, אחד לא דיבר. למה? אולי היה את רצון, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. אבל זה לא הנושא היום. בשבת שעברה, אתה לא יודע מזה, עכשיו אתה עומד לשמוע. היינו בשבתון בצפון, ואכלנו ארוחת ערב, היו איתנו הרבה אנשים, ובאה איזו משפחה במכונית, בשבת. מגיעים עם המכונית, כשהלכנו לבית הכנסת למנחה, לא הייתה המכונית. כשחזרנו מערבית, הייתה מכונית. הגיעה מאיזשהו מקום בארץ המכונית. היה שם אחד, בן אדם, איך אומרים בארץ? כבוד הרב, הוא לא דתי, אבל הוא בן אדם זהב. זה הבן אדם. בן אדם שתורם כספים לישיבות, בן אדם עמיד מאוד, השם ברך אותו בכל, יש לו הרבה ממון. גר בשכונה אחת היקרות בארץ. נוסע במכונית של אומרים מיליון שקל. בקיצור, מבחינה פיננסית, שיחק אותה. חלום של כל ישראלי. גם אשתו יש את העסקים וקריירה, גם היא שיחקה אותה. והילדים שלו משכילים, נבונים, יפים, איך אומרים? בעיני החילונים, משפחה שהיא ממש מושא לקנאה. ואני יודע שהקדוש ברוך הוא מביא לי בן אדם כזה לשולחן, לא מעניין אותי יותר שום דבר, אני יש לי רק מטרה אחת, אני חייב לזעזע אותו, אולי נציל אותו הלילה, אם לא מי יודע מה יהיה. אז גם איתו, שעתיים ויכוח עם הבת שלו, איתו, ויכוח. אלה ששומרים שבת עוזרים לי, אלה שלא עוזרים לו, אתם יודעים, עימות, ברוח טובה, אבל אמרתי לו דברים נוקבים. בסוף אמרתי לו, תשמע, אתה לא חילוני רגיל. חילוני רגיל, רובם לא יודעים שום דבר מהחיים שלהם. בחיים לא למדו תורה, לא, בחיים לא היו בדרשה, אף פעם לא דיברו עם רב. מה הם יודעים? מה הם יודעים? הם בכלל יודעים מה זה שבת? בשבילם שבת זה יום מנוחה מעבודה. רוצה לנוח, תנוח, לא רוצה, לך תעבוד. אין להם הבנה, מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל, מחלל שבת הוא 100% כמו גוי בעיני השם. הם לא מבינים את הדברים האלה. בחיים לא פתחו גמרא, לא לומדים. אחד גדל בקיבוץ, אחד בתל אביב. זה דור שגדל הפקרות גמורה. אבל אתה לא ככה. הסבא שלך היה אחד מגדולי ישראל. אין פוסק שלא מביא אותו בתשובות שלו, בלי להיכנס לפרטים. והסבא שלך היה אחד מגדולי ישראל, לא פשוט. לא פחות מהרב עובדיה הסבא שלו היה. ואתה יודע את האמת, בגלל זה אתה גם נותן הרבה כסף לישיבות. ועדיין אתה מחלל שבת, והיה שם עוד אחד, אומר לו, תראה, הוא אמר לך את האמת. אתה למה מחלל שבת? מילא הם לא יודעים, אבל אתה למה? אין לו מה לענות. בסוף אמרתי, הצטערתי על זה היום מאוד, אמרתי לו, יש כאלה שומרים שבת מבחירה ויש כאלה מאילוץ. היום אני מקבל טלפון, קיבל שבץ במוח. מונשם ומורדם בבית החולים. התקשרתי מיד לקרוב משפחה, אמרתי לו, אתה היחיד פה, אתה ואני היחידים שמבינים מה קרה פה. האחרים אפילו לא רואים את זה, הם רואים דרך העולם, טבע, מקבלים שבץ, מקבלים התקפי לב, טבע, טבע.
מקרה, קולסטרול, יותר מדי סטייקים, הקרס גדלה, ככה, סיגריות, עצבים בעבודה, יש המון הסברים. אבל אתה ואני מבינים פה מה קרה, נכון? הוא אומר, בטח, זה הדבר הראשון שבא לי בראש. אמרתי לו, לך תדאג להגיד לבן אדם הזה, בעזרת השם שיפתח את העיניים, תגיד לו, זה הצ'אנס האחרון, שברוך הוא נותן עכשיו מכה אחת לפני הסוף. אני מקווה שעכשיו הוא מבין, כי מה, אמרתי לו את המשפט הזה בשבת, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. זה אומרים בצבא פה. אני רצתי לילה שלם, כי לא הבנתי ב-30 שניות מה הייתי צריך לעשות. הבנתי, ראש קטן. אמר לי המפקד, מזרחי, אתה רואה את העץ שם על ההר? כן. 60 שניות. אתה מביא לי עלים משם. 60 שניות. מזרחי חכמולוג, בת ימי, חוף הים, בלורית. חשבתי שבאתי לקייטנה. רץ לו ככה ריצה קלה, מה, אתה תיתן לי פקודות? לא ידעתי עדיין מה זה. רק שהגעתי חזרה, אומר מזרחי, זה 70 שניות. טוב, הלילה אנחנו נלמד אותך שאומרים 60 שניות, מה זה 60 שניות? שימו לו את הפקל על הגב, המכשיר קשר הזה, 70 קילו על הגב. כל הלילה רצתי, קיללתי את היום שנולדתי. למחרת שהוא אמר לי, מזרחי 60 שניות, וואלה, הייתי זוכה באולימפיאדה במדליה אם היה ספרינט. אחרי שלוש... הוא אומר, מזרחי למד. יש כאן עוד מישהו שרוצה ללמוד דרך הרגליים? לא המפקד. ככה זה בחיים. הקדוש ברוך הוא שולח לך דרשן אחד על אחד, יושב איתך שעתיים בשולחן שבת, קורע אותך, מביא לך ראיות, אין לך מה לענות. היית צריך להגיד, אני לא חוזר לבית באוטו, אני נשאר כאן עד מוצאי שבת. תארגנו לי מזרון. אני נסעתי, לא מזמן הייתי בלוס אנג'לס, שמעו שאני מגיע לשם, אמרו לי, אפשר לעשות שבתון בבית כנסת של הפרסים, בית דוד, קרוב לבברלי הילס. אמרתי, כמה אנשים? אמרו, מעל 250. כנסת גדול, יפה. אמרתי, בסדר, למה לא? אני כבר פה. כמה זמן הליכה? תמיד אומרים 10 דקות, רבע שעה, בסוף זה 40 דקות, לא חשוב. הלכתי לשם לבית הכנסת, לתפילות ודרשות, וארגנו סעודה וקייטרינג. כסף לא חסר שם, ברוך השם. רוצים לארגן משהו, כמה טלפונים, הכל מסודר. אומר לי הרב ביום שישי בערב, מחר יש שני מניינים. 6:30 ו-9. איזה מהם אתה רוצה לבוא? אמרתי לו, באיזה מניין יהיה יותר אנשים? רוצה לדבר לכמה שיותר אנשים. אומר לי, ברור שב-9. אבל בכל זאת הייתי רוצה שתבוא לפחות לפני שהמניין של 6:30 נסתיים, בסביבות 8, תוכל להיות פה? אמרתי לו, כן, אבל למה? כמה אנשים יהיו? הוא אומר, 30, 40. אמרתי לו, למה זה חשוב שאני אבוא? הוא אומר, אני רוצה שתדבר איתם על שבת. כמעט כולם מחללים שבת. אמרתי לו, מה? באים ב-6:30 למניין בשבת ומחללים שבת? אומר לי, בטח, הם מפה נוסעים לעבודה. שזה הם באים ב-6:30. אדם עלה לי לראש, באתי לשם מוקדם, מה עשיתי להם שם? הם עוד עד היום לישנים בלילה מאז. חוץ מאחד, כולם נשארו בבית הכנסת עד הלילה. אף אחד לא נסע חזרה עם האוטו. נתקעו בבית הכנסת שם. לא היה להם אומץ להדליק את האוטו, שהם הבינו מה זה להדליק מכונית בשבת. אומר לי, אני לא מאמין, תראה, האנשים האלה במניין של הבוקר, הם כולם פה. אמר לי הרב במוסף, בתפילה של 9, לפני שמתחיל המוסף, תן 10 דקות דבר תורה. שעה דיברתי. שעה. עד שאיזה פרסי אחד, אני לא ידעתי למה הוא צועק. אומר, הרא! צועק לי, הרא! We have to go! בסוף אמרו לי, עזוב, הוא לא יודע אנגלית. מסכן, שעה ישב, הוא לא יודע אנגלית. שעה אני דורש, מסכן, סובל שם. אמרו לו, תפילה נגמרת פה. יושב שעה, שומע אנגלית, לא מבין מילה. אמרתי, הנה עוד אחד קם לצעוק עליי. אמרו לי, עזוב, מסכן, הוא לא יודע אנגלית. היה זקן וזה. אבל הזדעזעו.
אז אמר לי אחרי זה המארגן, הוא אומר, אם הייתי יודע שככה יהיה, הייתי מביא אותך שנתיים קודם. הוא אומר לי, אנשים קיבלו פה הלם. אבל ההבדל בין אותו אחד שדיברתי איתו, לבין אלה, שאלה שמעו ומיד השתנו. וזה כבר שומע שנים, ולא, ועוד פעם, בן אדם זהב, אבל לא דתי. עכשיו עשיתי דרשה על זה. קראתי לדרשה, כבוד הרב, יש לי חבר בן אדם זהב, אבל הוא לא דתי. דרשה שלמה, למה זה פשע להגיד כזה משפט? פשע. וכמעט כולנו עושים את הטעות הזאת. כמה פעמים ראיתם אדם בעל תשובה, בא אומר לך, וואלה, יש לי חבר, אמנם הוא חילוני, אבל זהב, בן אדם כזה לא ראית. נכון? מותר להגיד כזה משפט מהפה או לא? לאיסור חמור מן הדין. תסתכלו באורחות צדיקים. מותר לשבח מחלל שבת שמורד בקדוש ברוך הוא? מישהו מורד באבא שלך, אתה תשבח אותו? מישהו מבזה את אבא שלך ומצפצף עליו, אתה תשבח אותו? תגיד שהוא בן אדם זהב? אם אתה רץ לנשק אחד שמבזה את אבא שלך בשכונה, מה זה מראה עליך? שאתה מסכים עם האסב? גם אתה לא סובל את אבא שלך. כי אם בן אדם היה יורק על אבא שלי, אני יכול להסתכל עליו? אני יכול אחר כך למחרת להגיד הוא בן אדם זהב? אי אפשר בחיים להגיד כזה דבר. והיה שם איזה זקן שורה ראשונה, זה היה ביום העצמאות. מה? יש לי ככה חבר, אחרי 5 דקות הוא הבין את העניין, הסכים. כי אנשים לא חושבים. אנשים לא חושבים, בגלל שאין להם ראש תורני. הם חושבים כמו שמלמדים בטלוויזיה ובבית ספר גורדון. הם לא למדו בישיבות השקפה יהודית, הם לא קראו ספרים של החזון איש, רב בן ציון אבא שאול ושאר גדולי ישראל. אם היו קוראים 4-5 ספרים, כל הראש היה מתהפך להם. אני עכשיו הוצאתי ספר לפני חודש בחסדי השם. אנשים דתיים קראו אותו, אומר לי, בואי נה, אני כל החיים שלי טעות. ואני בן אדם שומר מצוות. פתאום עכשיו הבנתי מה זה השקפה יהודית. השקפה שלי רסמי כמו קומוניסט, כמו חילוני גמור. חילוני שומר שבת. איך קוראים לזה? חשש. חילוני שומר שבת. חששניק. בואו נדבר קצת על יושר. המקרה השני שרציתי לספר לכם הוא קשור ביושר. הרב שמנהל את הישיבה שלי בירושלים, קוראים לו הרב חיסקי. יהודי ענב, בעל מידות, אוהב השם, אוהב תורה, איש פשוט. איך אומרים? נטול כל פוזה שאין אצלו, אין אצלו, לא קיים אצלו בלקסיקון כזה דבר. 4 בבוקר, בכותל, בנץ, מוסר נפש לאברכים, ועוד עובד, מנסה לבנות, להתפרנס מעמל כפיו כדי שלא יתפרנס מצדקות. ייצור יהודי לתפארת. עכשיו זכה לחתן בן ובת ועומד לחתן עוד בת, תוך 2-3 חתונות, זה לא קל. בשבת חתן היה שבת לפני פסח, שבת חתן. הוא הלך לקנות ארגז יינות ונפל לו 2,600 שקל מהכיס, בשטרות של 200. 13 שטרות של 200. עוגמת נפש גדולה מאוד לאברך שעובד קשה לפרנס 10 ילדים. איך אומרים? כולם אוכלים את הלב שקורה כזה דבר. ממש לקח ללב, למה השם עשה לי את זה? מה המסר פה? מה אני ישר? אני לא גונב, לא כלום. מעניין מה זה, אתה יודע, אדם שיש לו יראת שמיים, לא הכסף כואב כמו אם זה קרה לי, סימן שאני אשם במשהו. שאלתי אולי בגזל, אולי בריבית, בלי לשים לב, אולי אמרתי מילה ולא קיימתי וגרמתי נזק למישהו. ככה הגמרא אומרת, היה רבי יוחנן, הוא איבד את הארנק, הוא הגיע לישיבה, הוא היה לומד עם ריש לקיש, זה היה ראש המאפיה. הוא קפץ לאגם, הוא חשב שיש שם אישה, כי רבי יוחנן היה יפה, לא היה לו זקן, היה לו פנים של אישה, פאות ארוכות. מרחוק הוא חשב שזה אישה טובלת בנהר, וכזה יפה, ומרחוק הוא חשב שזה אישה יפה.
ראש השודדים, רואה אישה בנער, מה הוא עושה? נהיה טרזן. קפץ, שחה, מסובב לו את הפנים, וואי, מה זה, זה גבר. אומר לו, חשבת שאני אישה, נכון? אומר לו, כן. אומר לו, אל תדאג, יש לי אחות הרבה יותר יפה ממני. אם תחזור בתשובה, אבל תשובה אמיתית, תבוא ללמוד איתי תורה בישיבה, אני אשדך לך את אחותי. איזה אחד לא ירצה עכשיו את אחותו אם היא הרבה יותר יפה ועוד דתייה? גם הפושעים והעבריינים רוצים אישה דתייה, מה חשבתם? פעם אמר לי בחור בן 17 שירד מן הדרך. אומר לי, אני עכשיו נהייתי 3/4 חילוני ואני כבר לא שומר שבת וכו', אבל אין לך מה לדאוג. אני מקסימום 3 שנים חוזר עוד פעם בתשובה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי אני לא מסוגל אפילו לדמיין שאני אצטרך להתחתן עם אישה חילונית. לא יכול, אני מעדיף למות רווק מאשר להתחתן עם חילונית. שיש לה ידידים בפייסבוק, חברים, היה. אני חייב להתחתן עם בחורה דתייה. אז אין לי ברירה. אני חייב להיות דתי, כי איזה דתייה תיקח אותי? וכך היה. הוא הלך לדרשה בלוס אנג'לס של אחד הדרשנים, ושם הוא הכיר אותה, ואיך שהוא ראה כזו בחורה דתייה בעלת מידות, היא עוד לא ידעה עכשיו שהוא, בשיעור כולם באים עם כיפה וזה, והוא יודע, הוא גדל דתי, מיד חזר בתשובה מלאה וחזר להיות כמו שהיה. אז אני אמרתי, מה ש-200 רבנים לא הצליחו לעשות, בחורה עשתה ב10 דקות. הבנתם? איך אומרים? מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אז גם זה, ריש לקיש קפץ, התחיל לבוא ללמוד. מסתבר שהרבה מראשי המאפיה יש להם ראש אומנם קרימינלי, אבל גאוני. יש להם שכל, הם לא סתם נהיים ראש ארגון פשע. צריך לדעת, לנהל, לתמרן. צריכים להיות, איך אומרים, ערמומיים. ואדם כזה יש לו גם כלים לגדול מהר בתורה. מיד ריש לקיש הזה נהיה עילוי, אחרי כמה שנים נהיה חברותה של רבי יוחנן. יום אחד הרבי יוחנן מגיע לישיבה, אין לו עכשיו מצב רוח ללמוד. יושב בשיעור לא מרוכז. אומר לו, מה קרה כבוד הרב? אומר לו, שדדו אותי פה העבריינים, גנבו לי את הארנק. אומר לו, כן? אני עכשיו אלך לדאוג לזה. יצא לרחוב, מי שלא יחזיר לרב תרב את הארנק תוך שעה, יש לו עסק איתי. תירגע, אדון שמעון, קראו לו שמעון בן לקיש. תירגע, תירגע, נברר, נברר. נברר, תיק שקיביאו את הארנק. פתח רבי יוחנן, הנה, חזרו ה-$200. מי שלא מבין תורה לעומק, מכילה מכבודכם, אז הוא חושב, תראה, ראית בשביל $200 גדול הדור לא יכל ללמוד תורה. נו, אתה באמת כזה פלגמט? בן אדם כזה גדול בתורה מחיי מתים, הארנק זה מה שמפריע לו, ה-$200. הרי בעל תשובה חודש, חודש בעל תשובה, איבד את הארנק, אוכל את הלב, מגיע להתחלת הלימודים 9:30 בבוקר בישיבה, 10 דקות הוא בשיעור גמרא, הוא שכח מהארנק. בעל תשובה מתחיל, מתי הוא ייזכר בארנק? בהפסקת צהריים, ב-1. נכון? בדוק. הוא לא חושב עכשיו על ה-$200 שאיבד, הוא בשיעור גמרא, ראש בגמרא עכשיו. שכח מהצרות. אז מה, גדול הדור יושב עכשיו בשביל $200 שגנבו לו והוא לא יכול ללמוד? אלא מה? הוא לא יכול ללמוד, כי אם לקחו לי כך וכך כסף, סימן שאני אשם במשהו של ממונות. אני כל כך זהיר לא לשקר ולא לגזול ולא לקחת ריבית ולא לגרום נזק לאף אדם ולא להונות אפילו גויים, שזה אסור, הונאת גוי מדאורייתא. אז איך קרה לי כזה דבר? סימן שנכשלתי באיזה גזל. אז הוא לא יכול ללמוד עכשיו. הראש שלו עכשיו, איפה נכשלתי? איפה, עם הפועלים? לא, שילמתי להם בזמן. עם הספק? שילמתי לו בזמן. עם הזה, עם ההוא, עם השכן, שילמתי פה, קניתי פה, הוא מתחיל לחשוב, אז הוא לא יכול ללמוד. שהלך ריש לקיש והביא לו את הארנק, וכל הכסף היה שם, הוא נרגע, אומר, זה היה ניסיון משמיים, ברוך השם. לא נכשלתי כלום. זה הגמרא. עכשיו תשמעו דבר מדהים. ערב פסח,
שבת לפני פסח, הרב חיסקי מאבד 2,600 שקל. לפני כמה ימים הייתי בירושלים, אני חושב שזה היום שלישי, מתי היינו שם? יום שלישי? בזמן ששלושתנו יושבים במכונית, מקבל הרב חיסקי טלפון מהחתן שלו. מה? מהר מהר דחוף, תתקשר. מה? התקשר איזה יהודי אחד, הוא מצא צ'ק שלך של 9,900 שקל. צ'ק שלך לפקודת אף אחד, פתוח. צ'ק פתוח. אומר לו, מה אתה אומר? צ'ק שלי? אומר, למי נתת צ'ק 9,900 שקל? חושב, חושב. לא עולה בדעתי עכשיו. אתה בטוח שזה שלי? כן, שלך. הבן אדם חודש מחפש אותך, כי על הצ'ק יש את המספר של מקום קודם שגרת, ובינתיים הוא עבר דירה. עכשיו סוף סוף הוא מצא אותנו. התקשר אליו. מתקשר לבן אדם, שם אותו ברמקול. שלושתנו שומעים את השיחה. אומר לו, אתה יכול לתת לי סימן? למי נתת? הוא אומר, אני לא יכול להחזיר לך את הצ'ק. אולי נתת את הצ'ק הזה ליהודי אחר וזה שייך לו. איך אני אתן לך את זה? אתה יכול להוכיח לי שאני צריך להחזיר לך את הצ'ק? אולי תגיד לי למי נתת את הצ'ק? הוא חושב, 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 אומר, או, נזכרתי. אני עשיתי עכשיו שבת חתן או שבע ברכות, קייטרינג. נתתי לאישה של הקייטרינג צ'ק ככה פתוח. אמרתי לה, אל תפקידי את הצ'ק, עוד כמה ימים אני אבוא, אתן לך מזומן, תני לי את הצ'ק חזרה. באתי, נתתי לה מזומן, נתנה לי את הצ'ק חזרה, וכנראה הוא נפל לי מהכיס. הוא אומר, מחילה, זה לא ראיה. הוא אדם מאוד ירא שמיים, זה שמצא את הצ'ק, הוא יכל לרשום את הצ'ק לפקודתו, מבחינה חוקית אין מה לעשות, צ'ק פתוח. 9,900, וזה אברך ישיבה. 9,900, זה כמעט המשכורת החודשית שלו. אז הוא אומר לו, מחילה, זה לא ראיה. אז הוא חושב, אומר לו, מה היה לך עוד עם הצ'ק הזה? לא מצחיק לי, לא... הוא אומר לו, אולי היה לי עוד מסמכים שאני לא זוכר שהם נפלו לי מהכיס. תגיד את הכותרת ואני אמשיך, מה כתוב שם? תגיד לי מה, אולי חשבון בנק, אולי איזה מכתב מהדואר, משהו, תגיד לי רק מה זה ואני אגיד לך מה כתוב שם. הוא אומר לו, לא, לא, ככה זה לא סימן. כנראה שלא היה מסמכים. פתאום אני, עלה לי רעיון, אמרתי לו, תן לו את הטלפון של האישה מהקייטרינג, שהיא טעית, שנתת לה את הצ'ק הזה, והחזיר לך אותו חזרה, וזה בערך באותו זמן. נתן לו את הטלפון של האישה מהקייטרינג, התקשר אליה, וידע, התקשר אלינו חזרה. אומר לו, אבל תשמע, בסדר, התקדמנו, אבל זה עדיין לא ראיה. מה עוד היה לך עם הצ'ק? אז עכשיו הוא נזכר שהוא איבד 2,600 שקל. אומר לו, היה לי גם כסף, 2,600 שקל. אומר לו, תן לי ראייה יותר טובה. אומר לו, אני זוכר, זה היה 13 שטרות של 200 שקל אדום, הישן. אומר לו, כן, יש לי פה את הצ'ק ואת ה-2,600 שקל. ועבר כבר יותר מחודש מלפני פסח. והוא כבר בלב שלו, הפסדתי כל כך הרבה כסף סתם. מי יודע למה? ואני אומר, תראה איזה אדם ישר. בסוף מתברר שהבן אדם הזה כותב מזוזות. מהר מהר אמרתי לחתן שלו, של הרב חיסקי, רוץ אליו מהר, תגיד לו, אני קונה מאות מזוזות כל שנה. סופר כזה, אני על ארבע בא אליו, לקנות ממנו מזוזות. איזה קדושה יהיה במזוזות שלו. רק שהכתב יהיה סביר, איך אומרים, לא חלילה, מצ'וקמק, ואני אזמין ממנו מזוזות. מה הוא אומר לו? לא, אני כותב רק תפילין. שום תאוות בצע. הוא אומר לו, הוא יזמין 500 מזוזות בשנה. הרבה סופרים, לא כולם, אבל הרבה סופרים, 500 מזוזות בשנה. אוקיי, אוקיי, אני לא כותב יותר תפילין. יאללה, רק מזוזות. 500 מזוזות, אני מסודר לכל השנה. אבל מי שיש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, שהפרנסה היא אך ורק ממנו, לא עושה שום דבר שהוא לא כשר, שום דבר, לא מרמה בניירות, לא מתחמן פה, לא עוקף תק, שום דבר. הכל בדיוק לפי ההלכה. עכשיו אני אקרא לכם כמה דברים נוראים
אחרי שראיתי מה הולך פה, הזדעזעתי כולי. איך אנשים מדברים אחד עם השני בביזנס? איך אנשים מתחמנים אחד את השני בביזנס? איך אנשים נותנים לך לבוא לפגישה אחרי שאתמול הכנת אותה מה אתה צריך ואתה בא עד למשרד סתם, מבזבז את כל היום, ובסוף הוא אומר לך, לא, אתה לא הכנת אותי. אתה אומר לו, בוא, אני אשמיע לך את ההודעה. אתה אישרת. לא, לא, אני לא מוכן, אתה צריך לבוא עוד פעם. אז עוד פעם להפסיד חצי יום. אין להם לב לבזבז לך את הזמן, את הדלק, את הכסף. וזה האנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא, מלא, היו חילונים. אתם יודעים, אני פעם אחת הלכתי ברחוב בברוקלין, וראיתי איזה בן אדם אחד מהצפון. הוא אח של אשתו של אחד מהבני דודים שלי. רחוק, בקושי יש בינינו קשר. הייתה לו מסעדה, פשט רגל, ברח מהארץ, עד שירוויח כסף לשלם לנושים. סיפור הידוע. נחת בברוקלין, את מי הוא פוגש? אותי. השגחה. מה תעשה? אומר לי, אני רוצה להיכנס לנדלן. לנדלן. אומר, כן, התחלתי ללמוד עכשיו. אין לי ברירה, אני חייב 150 אלף שקל, אני חייב מהר להרוויח כסף לשלם בארץ את החובות. לא הלך לי, וזה, טוב. אמרתי לו, אני יכול לעזור לך בנדלן, אני מכיר את כולם. זכיתי להחזיר אותם בתשובה אחד-אחד. כל הבעלי משרדים, איפה שאתה עובד, איפה שאתה מתלמד. איזה משרד שתרצה, אני יכול לסדר לך. אומר לי, הייתי אצל זה, אמרתי לו, תלמיד שלי. הייתי אצל זה, תלמיד שלי. הייתי אצל זה, תלמיד שלי. הייתי אצל זה, הוא והשותף שלו. מי שאתה רוצה, אבל אתה רוצה לשמוע ממני עצה? אומר לי, כן. אמרתי לו, יש אחד חילוני, קיבוצניק, אתאיסט. לך תעבוד אצלו. אומר לי, אמרת לי שכל אלה החזרת אתם בתשובה. אמרתי לו, כן, אבל הוא היחיד שהוא ישר. הם לא ישרים. זה שבן אדם נהיה שומר שבת שנה, שנתיים, זה לא אומר שהוא נהיה בן אדם ישר. יושר זה קשה מאוד להשיג. הוא בן אדם ישר, אני מכיר אותו אישית. ראיתי אותו בכמה מצבים. אף פעם הוא לא יגנוב אותך, אף פעם הוא לא ירמה אותך בעמלות, ותמיד יבוא לקראתך בממון. אין לו עין צרה, לך תעבוד אצלו, תצליח, תראה. אומר לי, תודה על הטיפ. הלך עבד אצלו שנה, שנתיים, אחרי שנתיים פתח משרד בעצמו, שווה היום איזה 100 מיליון דולר. זה המציאות. באמת, הבן אדם הזה גם לימד אותו, גם קידם אותו, והוא לא היה צריך לעבור אצלו שבעה מדורי גיהנום, כמו שהיה עובר אצל הישראלים האחרים. עכשיו, אדם שהוא רב או דרשן או איש ציבור, הוא כל הזמן שומע תלונות, באים אליו אנשים. אה? זה לא מה? זהב לא דתי. אדם שאוכל ביום כיפור הוא זהב. אדם ששותה בירות בפסח הוא זהב. אדם שמחלל שבת הוא זהב. לא, אני אסביר לך משהו שאנשים לא מבינים. יש אנשים התגלגלו לעולם לתקן יושר. גזל, הונאה, ריבית, רמאות, חוסר אמונה, זה התיקון שלהם. זה הקיבוצניק, אין לו את התיקון הזה. אין לו רצון לגזול. אין לו. אני זוכר אבא שלי, אנחנו לא גדלנו דתיים. אבא שלי הוא היה מלטש יעלומים כל החיים שלו פה, עד שהוא יצא לפנסיה. היה איזה מישהו מהמשפחה מבקש ממנו יעלום במחיר של מפעל, שזה חצי מחיר מהחנות, בדיוק חצי מחיר. מהחנות. 20 אלף דולר, פה 10 אלף דולר, אבן יפה. הייתי אומר לו, אבא, אתה שלושה ימים עוזב את העבודה, הולך לחפש ממפעל למפעל, פוגש אנשים, בודק, עד שאתה מביא להם, חוסך להם 10,000. אני איתו ילד. הייתי אומר לו, תוסיף קצת רווח, לפחות שתחסה את העלות שהפסלת. איך אתה מדבר? משפחה. מרוב שהוא בן אדם ישר מטבעו, אין לו שום יצר הרע לגזול. שום יצא, אני זוכר, הלכתי איתו פעם לשוק התקווה, גזלתי שיזיף. הייתי אולי בן 10, לא יודע. אחרי שהלכנו כמה צעדים, אומר לי, שלא תחשוב שלא ראיתי מה עשית. אני לא מבין, מה חסר לנו אוכל בבית? את
אתה צריך לגנוב שיזיף? אז אני אמרתי לו, אבל היה שם 1,000 שיזיפים. הייתי ילד קטן. אומר, אז למה לא ביקשת ממני? הייתי קונה לך שיזיף. והוא לא גדל חרדי, לא בישיבות, ולא, אין לו עכשיו הקפדה, גזל, קלה כבחמורה. טבע של בן אדם. טבע. תגיד לו לבוא לתפילות במניין, קשה לו. או, זה הניסיון שלו. קשה לו לבוא. תגיד לו דברים אחרים, קשה לו. זה לא קשה לו. יכול להיות רב גדול, תלמיד חכם, יש לו ניסיון קשה ביושר. הבנת? איך הקושי שלנו לפי מה שהיינו בחיים הקודמים? מה שתיקנו, אין יותר יצר הרע. מה שלא תיקנו, נשאר היצר הרע מגיל אפס. אני ראיתי ילדים קטנים בגיל 5 גונבים לרבי שלהם ממתקים מהמגירה. בפנים שלו. מסתובב ללוח, פותח לו את המגירה, גונב לו שוקולדים. ושאר הילדים עמומים. איך אפשר לגזול? מגיל קטן יש לו יצרה של גזל. ילדים אחרים, אתה רואה אותם, תשאיר לי אדם יעלומים לא ייגעו. כלום. אין להם שום יצרה לגזול. והמסכן ההוא התחיל בממתקים וכל מיני דברים, והיום הוא שודד כבר, לא רוצה להגיד לך מה. והתחיל בשוקולדים. אתם יודעים, הילדים שלנו, במשך המהלך החיים שאנחנו מחנכים אותם, הם עושים דברים לא קשורה. חלק מההורות הוא ללמד אותם את הטעויות שלהם, וגם לשמש דוגמה אישית, כי אם אתה לא משמש דוגמה אישית, קשה לתת לילד דרשות. הילד קולט את הבלוף שלך, למשל, אתה בא ואומר לילד שלך, לא לשקר. אחרי 5 דקות מישהו בא בדלת דופק, אבא לא בבית. לפני שעה נתת לו עכשיו דרשה, למה אתה משקר? אחרי 5 דקות בא איזה מסכן רוצה לאסוף צדקה, לא בבית. תגיד שאני בשירותים. אז הילד אומר, אבא שלי כולו בלוף, כיפה, זקן, תראה אותו נוכל. הוא לא יגיד לך את זה בפנים עכשיו, כי הוא בן 15 בינתיים, בגיל 20. אולי באיזה ריב הוא ישלוף לך את זה. ואז תרגיש קיבלת סכין בלב. ואתה בינתיים חשבת שכל הבלופים שאתה עושה, הילד שלך טמבל. הנה, הוא לא קולט. וואלה, ברוך השם, יצא אהבל, אפשר לעבוד עליו. יום אחד הוא ישלוף לך את זה בצרור כמו אוזי. אתה ככה ואתה ככה, ואני ראיתי שאתה עשיתי ככה, אני יודע גם על זה, ואני יודע מה אתה עושה אז. אז קודם כל דוגמה אישית. דבר שני, צריך ללמד את הילדים, ללמד אותם מה האמת, מה שקר, מה כדאי, מה לא כדאי. מי שלא עושה את זה, אחר כך הילד, הבעיה הקטנה שיש לו מגיל קטן, היא מתפתחת לבעיה הרבה יותר גדולה. אבל לא כל דבר עושים ביג דיל. למשל, אני שאלתי פעם חכם, שהוא פסיכולוג החרדי מספר אחד באמריקה. היום הוא כבר אמור להיות מעל 90. נסעתי איתו לבית חולים של הרב ניסים יגן בניו יורק, שהיה גוסס מהמחלה הארורה. היה לי חצי יום להיות איתו, אז היה לי הזדמנות. ניצלתי את הזמן, שאלתי אותו המון שאלות על חינוך ילדים. ואז שאלתי אותו, איזה דברים מענישים ואיזה דברים לא מענישים? הוא אמר לי, יש דברים שילכו עם הגיל. כשהילד יתבגר, זה יפסיק במילא. על זה לא מענישים. מדברים קצת וזהו. אבל יש דברים שלא רק שלא ילכו עם הגיל, אלא רק יתעצמו עם הגיל. אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי דוגמה. אומר לי, אם הילד עומד על השולחן שבת עכשיו וקופץ כמו קוף, קופץ ונשבר. נזק. אז אתה עצבני מאוד, איך הוא עושה כזה דבר? אבל הוא ילד, הוא כמו קוף. ילד לא מבין בגיל צעיר, אין לו בינה עדיין. אז צריך להסביר לו, תראה מה עשית, ולהסביר לו, וזהו, אין מה לתת לו אנשים, זה לא שייך, זה לא בידו. הוא ילד קטן, כמו קוף קופץ בכלוב, ילד קופץ, הוא לא מרגיש מה הוא עושה. אבל אם הוא משקר או גונב, תעשה מזה ביג דיל ענק. תפקה, תראה לו שכמה תעצוב, תדברו איתו, כאילו נחרב העולם. שייכנס לו טראומה מלשקר ומלגנוב. למה אם לא תעשו את זה שהוא קטן, כשהוא כבר יגדל, זה כבר יהפוך לדרך חיים. כמה הוא צדק. כמה בעלי תשובה זכיתי להכיר בחיי. בודדים הפסיקו להיות נוכלים, בודדים. אפשר על יד אחד לספור כמה.
בודדים רמאויות ושקרים ומספר חצ'יזבטים וסיפורים וחושב שכולם מטומטמים. מה נעשה? בואו רגע נראה מה אומרים לנו רבותינו הקדושים בעניין הגזל, שנבין מה, איפה אנחנו עומדים. קודם כל כתוב, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. מדברים פה על ימות משיח. יבוא משיח, יבנה את בית המקדש השלישי, ינקה את העולם מכל הרשעים באומות העולם, העולם וכל הרשעים בישראל. כמו שהזוהר אומר, 15 יום לפני ביאת משיח, הקדוש ברוך הוא מפיל אפלה בעולם. חושך 15 יום. חושך גמור. אז תשאלו, רגע, אבל יש לנו היום חשמל. בסדר, חושך, חושך. נהיה במשרדים, בבתים. יש חשמל? לא. אין חשמל. כל מערכת החשמל, אינטרנט, הכל יקרוס בעולם. 15 יום, כאוס. איך אומרים כאוס? לא, באנגלית, בעברית. מה? בלגן? טוב אבוא. זו המילה המתאימה. 15 יום, אנדרלמוסיה. טוב אבוא. ובאותם 15 יום, הקדוש ברוך הוא נפרע מכל הרשעים בישראל ובאומות העולם. מנקה את כל העולם מהרשעים. כל המחללי שבת, כל הבועלי נידה, כל אלה שאוכלים בכיפור, כל אלה שאוכלים חמץ בפסח, כל אלה שכל היום משקרים וגונבים ומלאים בגזל, כל הכופרים, כל האתאיסטים למיניהם, חוץ מאלה שהם תינוקות שנשבו, שגדלו בלי יהדות, בלי כלום, בסיביר, בחיים לא שמעו דבר תורה. היום התברר להם שהם יהודים. משיח הגיע, ולדימיר, בוא לפה, כן? תרשה לי לבשר לך שאתה עובר לשלב הבא. איזה שלב, כבוד הרב? אתה רואה את כל אלה? אלה עכשיו תכף בהבל פי, עוברים לעולם השם ירחם איפה. אבל אתה עובר. למה? אני לא דתי. איך אמר לי השוטר? אני ודת לא הולך ביחד. אבל אתה, אני מבין איפה גדלת. אתה עובר, למה? לא יכולת לדעת. אנוס, אנוס רחמנה פטרי. אין הרבה כאלה, שלא תחשבו. רוב החילונים, כל פעם שנכנסים ביוטיוב, ים של דרשנים בצד. והם לוחצים, ועוד איך לוחצים? לוחצים. רואה חיים אחר המוות. מה, הוא לא ילחץ? איזה אדם נורמלי רואה כזה דבר, ומסקרנות לא ילחץ. אם הגויים לוחצים, גם הם לוחצים. הוכחות שהתורה מהשמיים. הוא לא יראה רבע שעה, יראה. גן עדן וגיהנום, לא יראה, יראה. אפילו שנצחוק על הרב. הרבה אמרו לי, אני באתי במטרה לנגח, אבל משהו שאמרת פתאום זעזע אותי הכל התהפך. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אז כתוב, מי יעלה בהר השם? נקי חפיים ובר לבב. שיבוא המשיח, יבנו את הר השם שוב, בית המקדש השלישי. מי יזכה לעלות לשם? מי יישאר בחיים? מי שהידיים שלו נקיות מגזל ומרצח, מדם? רוב האנשים בעולם, כמעט כולם, הידיים שלהם מלאות בדם. דם או כסף, תחליט. זה אותו דבר ביהדות. איך קוראים לכסף בלשון התורה? דמים. משלם לו דמים, דמי חנוכה. מי שגונף כסף מבן אדם, אפילו גוי, גוזל את נפשו. גוזל לו מהחיים ימים ולילות ושנים. בן אדם גנב מיליון שקל למישהו. כמה שנים לקח לו לעבוד על זה? 3 שנים. בשמיים ידונו אותך שרצחת אותו 3 שנים. 3 שנים רצח, ועל רצח מקבלים עונשים קשים, זה לא צחוק. אחד רצח 20 שנה, אחד רצח 50. עכשיו, אם זה מצטבר עם כל אלה שגנבת להם, זה יכול להיות 500 שנה חיים לקחת לאנשים. עכשיו תשלם על 500 שנה חיים. אתה חושב שזה הפקרות?
ואז הוא יבין איזה מטומטם אני. הרי במילא כל הכספים שגנבתי, הכל הלך. לא נשאר כלום. אין ברכה בקצף הזה. או הלך לרופאים, או מס הכנסה, או גירושים עקובים מדם 7 שנים בבתי משפט, עורכי דין, שדדו אותו, אנסו אותו, לקחו לו הכל. כל מה שהוא גנב לאנשים, בסוף גנבו לו. ועכשיו זה אפילו לא העונש. עכשיו הוא צריך לשלם על הכל. אבל לקחתם לי 10 מיליון שקל, הפסדתי. פשיטת רגל, שדדו אותי, רימו אותי, השקעתי אצל מדוף. מה חשבת, נשאיר אצלך כסף שיהודים מתו עליו? וניתן לך לבנות בו עכשיו אימפריה? מה פתאום? חיכינו 10-20 שנה לראות שתחזור בתשובה. עכשיו שכבר אתה לא חוזר, נסגר הסיפור. כמו פרעה, אני הקשיתי את ליבו, אין יותר לחזור בתשובה. עכשיו התחיל הדין, קודם כל 10 מיליון דולר שגנבת, הכל הלך לעזאזל. עכשיו מתחילים עם הצרות, נפטר, גיל 60, מת, התקף לב. העושה יושר, עושר שלא ביושר, בחצי ימיו יעזבנו. שתי אפשרויות, או שהכסף יעזוב אותו בחצי ימיו, פתאום הוא יפסיד הכל, או שהשם ייקח אותו לעולם הבא וישאיר פה את הכסף. אחד מהשתיים, ברכה הוא לא יראה ממנו. אני מכיר הרבה אנשים נוכלים בביזנס, אבל ברכה אין להם. אני מכיר איזה אחד, 7 בבוקר הוא כבר היה במשרד בניו יורק. להתפלל או לא מתפלל. פעם בשנה הוא מתקשר אליי בתקופת אלול. הנקודה היהודית שלו מתעוררת בראש חודש אלול. כמה ימים לפני, כמה ימים אחרי, כל שנה. תגיד, כן, התחיל כבר הסליחות? אני אומר לו, מה עכשיו לך ולסליחות? חלל שבת, נוחל, רמאי, כל מילה שקר, הונאה, זייפה, נוחל מדופלם, מתעלל באשתו, חי חיי הוללות, 7 בבוקר במשרד כמו אריה, מרוב שהוא מת על כסף, כמו אריה, 7 בבוקר. רוב החילונים אפילו אוהבים כסף, 7, הם עדיין הגיעו רק לחלום הרביעי הלילה. 7 כבר צריך לקום, מה? הוא 7 במשרד כבר, זאת אומרת הוא כבר 6 יצא מהבית. אומר לי, כן, אני אומר לו, מה לך ולסליחות? אומר לי, אני אוהב את השירים. מתחיל לשיר לי בטלפון, חתנו לפניך. מתי? אני אומר לו, 6:30. מה הכתובת? כמובן שאף פעם הוא לא בא, אבל בלי כל קשר, איך הוא מתעורר פתאום לסליחות. היום אחד הבן אדם הזה גנב 260 אלף דולר ממישהו. גנב לו את הכסף, לקח ממנו את הכסף, שיהיה להם לו כמה חודשים בהיתר עסקה, הפסיק לשלם. ההוא שנה, בחיות, תחנונים, זה כל החסכונות שלי, ויש לו כספים. גזל לו את כל הכסף. יום אחד, כיוון שהוא הסתבך עם עוד כל מיני אנשים שגזל מהם, הוא כבר הבין שהוא חייב לברוח מאמריקה. לאן בורחים הנוכלים הישראלים מאמריקה? לישראל. לאן בורחים הנוכלים מישראל? לאמריקה, וחוזר חלילה. שומעים? ברח לארץ. ב-260 אלף דולר האלה הלך לקנות מפעל לעופות. מפעל לעופות. איפה המפעל הזה? לא רחוק מהבית כנסת הקדוש הזה. שילם מזומן, 260 אלף דולר. קנה את המפעל. אחרי שבוע באו לו מאפיה רוסית. אקדחים, סכינים. שלום. אני אלכס וזה ולדימיר. מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת? אני הבעל הבית החדש. אתה הבעל הבית החדש? מי החליט? קניתי את זה מ... אני יודע, משה, אבי, לא יודע. ק...
קנית? איך קנית משהו ששייך לנו? אנחנו הלווינו לו שוק אפור. כל מה שיש לו שלנו. יש לך שבוע ימים להיעלם מפה אם אתה רוצה לנשום. 260 שגנב מההוא, הפסיד את זה פה, כעבור שנה ומשהו. שנה ומשהו אכל לו את הלב, הגיע לפה, קנה את המפעל, הלך הכסף. ככה אגב שאנחנו מגלגל. אבל רגע, את העונש על הגזל הוא עוד לא קיבל, שלא יהיה לכם אי-הבנות. זה לא העונש. זה רק חזרה למצב אפס. עוד לא היה דין. בראש השנה ידונו מה לעשות איתו. מחלות, בעיות, התקפי לב, בתי חולים, מכשירים, גירושין עקובים מדם, ילדים בסמים, גמילות. כל זה על מה בא? עכשיו תשמעו דבר אחד שהרבה לא יודעים. יש חילונים, הקדוש ברוך הוא לא יתבע אותם הרבה על זה שהם מחללי שבת. כי ממש אין להם מושג מה זה שבת. גם על זה שהם אוכלים לא כשר לא יתבעו אותם. כי זה לא הגיוני לאכול כשר. אם זה לא היה כתוב בתורה, מה אנחנו יודעים איזה בהמה מותר לאכול, איזה בהמה אסור לאכול? מה ההבדל בין פרה לסוס? זה אוסף של בשר מולקולות, זה מולקולות, גמל, פרה. מה, היינו מבינים את ההבדל? בלי התורה? לא היינו יודעים איזה בהמה טמאה, לא טמאה, לא היינו יודעים. וזה שצריכים עכשיו יום אחד בשבוע לא לחבס ולא לכתוב ולא לבשל, האם זה דבר שהשכל מחייב? לא. על מה יתבעו את החילונים? על דברים שהשכל מחייב. על זה הם יקבלו אנשים קשים גם אם הם גדלו כגויים גמורים. בלי תורה, בלי ישיבות, בלי רבנים, בלי דרשות. איך שהחילוני מת? יגידו לו חיללת שבת, אבל מבינים למה. אכלת טרפות, מבינים למה. אבל הולכים לקרקף אותך עכשיו על כל הגנבות שלך. כי זה גם חילוני מבין שזה פשע. עובדה שזה נגד חוקי כל מדינה. בלי קשר לתורה. כולם יודעים שגנב זה אדם מתועב. בכל המדינות בעולם. גם במדינות שרוצחים על שטויות יורים בך והורגים אותך. יודעים שם שגזל זה עבירה. כולם יודעים את זה. יהודים וגויים וחילונים, כולם יודעים את זה. וזה שאתה מבזה את ההורים שלך ומרביץ להם, גם זה לא צריך תורה. גם זה כל טמבל מבין שזה אסור. אז אם חילוני מרביץ לאבא שלו, ידונו על זה אותו בחומרת הדין. למה? כי זה לא צריך להיות דתי כדי לדעת שזה אסור. יש דברים שאתה חייב להיות דתי. בלי זה אתה לא תדע. למשל, לאכול מצות בפסח. איך תדע? בלי תורה. איך תדע? מה זה עכשיו לא לאכול חמץ? מי הביא את הדבר הזה? את מי זה מעניין אם יש כמה פירורי לחם על הרצפה? בלי תורה לא היינו יודעים, החילונים גם לא יודעים שבכלל יש כזה דבר יציאת מצרים אפילו. אלה משנקין, מאיפה הם יודעים? אבל אלה משנקין יודעים שאסור לרצוח. ועל זה שהם עושים מצעדי תועבה, יקרקפו אותם, והם ילכו לסבול על זה אלפי שנה בגיהנום. למה? הם לא יודעים תורה. לא צריכים תורה בשביל לדעת שאסור להיות גבר עם גבר, או גבר עם בהמה. זה לא צריכים תורה בשביל זה. זה כל אדם עם שכל אנושי יודע שזה מרד נגד זה שברא את העולם. בלי קשר לתורה, בלי קשר לרבנים, בלי קשר לשולחן ארוך. כשאתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, תגיד, מישהו ברא את העולם הזה? תראה, הנה יש בניין. מישהו ברא פה את הבית כנסת הזה? מישהו תלה כאן את המנורה הזאת, העגולה בדיוק באמצע? או שזה מקרה, זה עלה לפה לבד? בטח, יש מהנדס, יש מתכנן, יש מעצב, ברור. מישהו ברא את העולם, כל חילוני יגיד כן. ומי שיגיד לא, אני מתערב איתכם על כל סכום שבעולם. תביאו אותו אליי, אני מחבר אותו למכונת אמת, תראו איזה שקרן הוא. אמנון לוי בסוף הודעה, אתה ראית? ראית או לא? ראית את הרעיון המלא או לא? אחרי 50 פעם שאמר לי, אני אתאיסט, אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. אמר לי, אתה צודק. איך ידעת? אחרי יומיים הוא קרא תהילים ב... רק הזכרת את השם שלו, כבר נזק. אמרת נקודת שבירה. נקודת שבירה שבר לנו את המצלמה.
אחרי יומיים הוא קרא תהילים בקבר של הצדיק מיבניאל. ראיתם את התמונה? מי ראה את התמונה? שמנו את זה בפייסבוק. עם כיפה על הראש קורא תהילים, אמנון לוי, אני התאיסט, אני התאיסט. קרא תהילים. צילמנו את זה ושמנו את זה בפייסבוק. שלא יגידו, לא, אתה ממציא. יומיים אחרי הרעיון. בזמן שדיברתי איתו, התעוות לו כל הגוף. לא רק זה. לא רק זה. איפה שמואל? שמואל, ספר איפה שמואל כהן. הוא בחוץ יצא, חבל. שמואל כהן סיפר לי שהוא הלך לאיזה מקום, שלח לי את ההקלטה. והוא דיבר עם העוזר של אמנון לוי, ואמר לו, הרב מזרחי קרא אותו. הוא אומר, הרב מזרחי כן, קרא אותו. הוא מודה. למה? קיבל פצצות לפנים, מה? אז הוא התעוות כולו, פתאום ראיתי העיניים שלו יוצאות מאחורים. אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. לפחות לזכותו יאמר שהוא לא ניסה להכחיש. אומר לי, איך ידעת? אמרתי, השפת גוף שלך. אומר לי, כן. אתם רואים שאפילו אין כזה דבר אתאיסט, תוציאו לכם את השטות הזאת מהראש. כל מי שאומר לך אני אתאיסט, הוא שקרן מדופלם. כי אם תגיד לו, השעון הזה נהיה מפיצוץ, יגיד איזה מטומטם. תאשפזו אותו באברבנל מיד. מי שאומר שהשעון נהיה לבד הוא משוגע, צריך להכניס אותו לבית משוגעים, מה? נכון או לא? אם יבוא עכשיו בן אדם יטען, הייתי פה ברחוב, היה פיצוץ בפח זבל ונהיה שעון, נפל לי על היד. מה יגידו? מהר, מהר, תתקשר לאמבולנס לפני שירצח אותנו זה. זה לא נורמלי זה, מי יודע מה, מה יבוא נקסט? אז למה אחד שיגיד שמוח נהיה מפיצוץ, הוא פחות חמור מזה שאמר ששעון נהיה מפיצוץ? או כל העולם. אין בן אדם אחד בכדור הארץ שלא מאמין בבורא עולם. אין כזה דבר, זה הכל שקרים. כולם בשעת צרה, וואי וואי וואי, ריבונו של עולם, מכתב מהמס הכנסה, כל האתאיסטים ישר, לא, למה, למה? יא אלוקים, נו. באנגלית זה נשמע יותר טוב, או מיי גאד. מה גאד? 20 שנה אתה עושה צחוק, אין גאד אתה אומר. פתאום קיבלת מכתב מה-IRS, או מיי גאד? בבתי חולים, למי הם צועקים? לאמא שלהם או לקדוש ברוך הוא? אחי, פעם שבר את היד, הלכתי איתו לבית חולים, וואלה, כל הגויים רצו אלינו. עוד הרב, בוא תתפלל על אבא שלי. גויים, חוברים למכשירים. ואני בלב שלי אומר, אני עכשיו מתפלל על זה, מתפלל על זה, מחזק את זה. מי יודע כמה דרשות נגד הקדוש ברוך הוא הם כתבו עד היום באינטרנט אלה. כל השונאי דת למיניהם. אבל בשעת צרה בבתי חולים כולם דתיים. ומי שלא מאמין, אני מזמין אתכם למחלקה לחולים במצב קשה, ותראו מה הולך שם ותראו איך כולם דתיים. אז אתם תראו. בשעת צרה כולם דתיים. אני סיפרתי את המקרה על האישה הפרסייה הצדיקה הזאת שהתקשרה אליי. אני צריכה 20 מזוזות. אמרתי לה, מה, אין לך מזוזות? בטח יש לי מזוזות. אז מה קרה? בשביל אחי. מה, לאחיך אין מזוזות? או שהיו פסולות, אין לו מזוזות. איך זה יכול להיות? הוא אנטי דת. הוא לא רצה לשים מזוזות. אז למה עכשיו הוא החליט לשים מזוזות? מה קרה? קיבל את המחלה? וורס! יותר גרוע! מה יכול להיות יותר גרוע? שאלתי אותה. באו FBI, מס הכנסה, שמו לו עזיקים ליד כל העובדים שלו בחברה, הכניסו אותו לבית סוהר, מצאו 50 מיליון דולר בחשבון שלו מזומן. בנק לאומי, בנק ישראלי, לשין עליו לשלטונות המס בארצות הברית. לקחו לו הכל, הקפיאו לו את כל הנכסים, כל החשבונות בנק, שמו לו אזיקים, הכניסו אותו למאסר, עורך דין להתחיל זה 300 אלף דולר, קרימינל לויר, עורך דין פלילי. 300 אלף דולר רק להתחיל, ואם יהיה משפטים, וזה יכול להגיע למיליון דולר גם. ועכשיו הוא בן לילה הפך לעני מרוד. ואז האישה צעקה, לא ידעתי שאחי כזה עשיר. כל פעם שבאתי אליו יש משפחה ענייה, התלמיד ישיבה, אלה אין להם אוכל לחג, אלה צריכים לשבת, פה אוספים כסף לזה, למסכן. כל פעם היה אומר לי, עזבי אותי, אני המצב שלי קשה. איך אומרים בפרסית? בדבח.
אני בדבח. השם עשה אותו בדבח הכי גדול שיש באמריקה. עכשיו הוא רוצה מזוזות, הכופר הזה. הבנתם? כל הגיבורים למיניהם, יגיע זמנם, אל תדאגו. כל אלה שהתרברבו ודיברו נגד הדת, לצערי הרב, יגיע זמנם. התביעה תהיה עלינו, שלא הצלנו אותם. הרבה מאיתנו יכלו להציל עוד כמה. כל אחד, 4, 5, 6, זה כבר עוד מיליון איש. תחשבו, יש בערך 2 מיליון שומרי שבת יהודים בעולם. אם כל אחד ייקח על עצמו 5, נגמר הסיפור. אלה שיחזרו, יחזרו, אלה שלא, אז לפחות ניסינו הכל, אין כבר, זהו, אין לאיפה להתקדם. אולי באותו יום יבוא משיח. לעניות דעתי, הסיבה שהקדוש ברוך הוא מעכב את הגאולה, זה אך ורק בגלל שיש עדיין איזה 1, 2, 3 צפים, קולות צפים, שעדיין צריכים אפשר להציל אותם. לפעמים אני מדבר עם חילוני 5 דקות, ואני כבר הבנתי עכשיו שהצלתי אותו, זהו, 5 דקות. ואני אומר, יאללה, חבל שלא הכרתי לפני 10 שנים. עכשיו הוא התגלגל לידי. שומעים? זה מדהים, אתם מבינים מה קורה פה? היום היינו 2 אנשים באוטו עם פועל ערבי, לקחנו אותו טרמפ, מזגנו מים, אני ברכתי שהכל, הרב חיסקי ברך שהכל, הערבי מאחורה אמר, ארוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמרתי לו, כל הכבוד. כל הכבוד, אמרתי לו. למה לא, מה? אומר, אתם היהודים ברכה אתם. רק ברכה בא ממכם. נכון או לא? טוב, נתקדם הלאה. ישמעו טוב. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב. מי שהידיים שלו נקיות והלב שלו נקי. לא כל היום תחכים, נוכלויות, הונאות, כל היום חושב איך לרמות, איך לתחמן, איך למכור משופץ במקום חדש. זה חדש? בטח חדש. מה, אתה חושד בי? תראה איזה זקן. זקן זה בחינם וכובע ממקסיקו, $2. סומבררו. מה עוד כתוב? עיניי בנאמני ארץ לשבת עמדי. תראו איזה משפט מזעזע. הבנתם מה אמרתי פה? עיניי, מי שנאמן, בן אדם ישר, עיניי בנאמני ארץ לשבת עמדי פה בעולם האמת. רק הם, לא אנשי שקר, בוגדים, לא נאמנים. שמאלנים לא ישבו איתי שבוגדים בעם שלהם. אלה שרצים לעזור למחבלים לא ישבו פה. אלה שבוגדים ביום ולילה לא ישבו פה. אלה שמרמים את הבנים של יום ולילה בעסקים ובעבודות לא ישבו פה. היה כאן איזה חשמלאי פרסי בשם חסדיאן. חסדיאן, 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 זה השם שלו. עשו לו מצלמה נסתרת. קודם כל הביאו כמה נוכלים. ראיתי את זה, מישהו שלח לי את זה. יש כאן איזה תוכנית, יצאת צדיק. הביאו חשמלאי, הבן אדם של היצאת צדיק ניתק חוט אחד בארון חשמל. דקה לחבר אותו, שנייה. כלום, זה רק צריך להיות 70 שקלים על הביקור. אין פה שום חלקים, שום כלום. הביאו חשמלאי אחד, בא, נשרף פה כל החוטים, צריך לשבור את הקיר, לעשות זה. כמה? 3,500 שקל. נחזור אליך, עוד נוחל, עוד נוחל, עוד נוחל. פתאום בא חסדיאן עם הכיפה שלו, פרסי מהדור הקודם, נכנס, בדק, עבד 15 דקות, מצא את החוט הזה. אמר לה, גברת, סידרתי לך. מה, כמה? לא עולה לך כלום. לא, אדוני, מה, אתה באת עד לפה? היום אני במצב רוח טוב, ממעשר שלי נותן לך 200 שקל. לא, לא, אדוני, תן לי לשלם לך. לא, לא, בסדר, זה לא היה כלום, זה רק חוט אחד היה מנותק. פתאום יצא לו ההוא מהארון. שלום, אדון חסדיאן, זה אתה פה בתוכנית. מאותו רגע הוא נהיה מיליונר, רק אליו מטלפנים. רק אליו מטלפנים. אני אספר לכם מעשה שהיה איתי.
יש בברוקלין מוסך מזל אוטו ריפר. זה נמצא ברלף אבניו בברוקלין. תבדקו, תכניסו בגוגל, תראו, זה עדיין שם. כמה שנים זה שם? לפחות 30 שנה. בעל המוסך, קוראים לו יפת שלמוני. תימני, בן אדם זהב, זכיתי לקרב אותו ובמשפחה, חזרו בתשובה. נהיו צדיקים. אבל הוא איש עבודה, הוא לא תלמיד ישיבה. הוא הולך למוסך כל בוקר, מתקן מכוניות. אז ממילא, עכשיו אני מיודד עם המשפחה, הלכתי לתקן את האוטו שלי אצלו. הייתי בברוקלין, האוטו שלי עכשיו בתיקון, אומר, ייקח כמה שעות, אחרי שהחלק יגיע וזה, טוב. אז אני יושב שם, היה איזה ספסל, לומד, מה אכפת לי איפה ללמוד? אני לומד פה. הגיע איזה זקן גוי בן 70. אומר לו, אדוני, אני צריך להחליף את הקומפרסור של המזגן. קומפרסור זה כל המזגן. הוא אומר לו, זה 600 דולר, קומפרסור. החלק, העבודה וזה. אומר לו, בסדר, עוד כמה זמן יהיה מוכן? אומר, תבוא עוד שעתיים. עכשיו, אני יושב שם. הזקן הלך, חזר אחרי שעה וחצי. הוא אומר לו, מתוקן? אומר לו, עובד כמו חדש. אומר לו, how much? אומר לו, here is your key, קח את המפתחות, סע לשלום. עכשיו, הגוי אמר לו, תחליף את הקומפרסור, שמעיקר הדין, הוא יכל לשחק אותה ראש קטן. הגוי אמר לי, תחליף, החלפתי. לא אמר לי, תבדוק. אבל הוא בן אדם ישר מטבעו, אין אצלו נוכליות. הלך, בדק, קודם כל, את הפיוזים. מה היה? פיוז. כמה עולה פיוז? דולר. החליף את הפיוז. אומר לו, זה לא היה קומפרסור, זה היה רק הפיוז. הסתכלתי בפנים של הזקן הזה, עומד משתאה, עמום. אני לא יודע אם קרה לו אי פעם כזה דבר. אז הוא אומר לו, טוב, תן לי לפחות לשלם לך על הפיוז. אומר לו, on the house. על חשבון הבית. הזקן הזה כמעט התעלף מאושר. עמד כבר לשלם עכשיו, טוב. אני ראיתי את המעשה במו עיניי, סיפרתי על זה בדרשה. כל העולם עומד בתור אצל יפת. למה? אנשים לאיזה מכונאי רוצים ללכת? לאחד ששמעו עליו כזה סיפור? או לאחד שאתה בא, אומר, או, פה, יש לך עכשיו איזה פיוז, אומר לך, צריך להחליף את המנוע והגיר, והזה, והקרבורטור, עלה לתוך הרדיאטור. תחזיק ככה, לא תבוא עוד יומיים, נראה מה יהיה, אם יש שמש. בקיצור, רבותיי, יש אנשים ישרים. לעומת זאת, היו ישראלים נוכלים, שמו להם מכוניות עם מצלמה נסתרת בתוך המכסה מנוע מהטלוויזיה. הביאו להם מכוניות ומצלמים עכשיו את כל הזה ורואים איך הם חותכים ועושים נזקים באוטו. ומראים את זה בטלוויזיה, חילול השם שאין דוגמתו. בן אדם נוסע 100 מטר, האוטו נחבא. מתקשר למכונאי, אתה צריך גרריסט. כמה? 350 דולר. אילן, הנה עוד פרייר. לך. הכל מתוכנן מראש. האילן הזה בא, גורר, נותן לו 100 דולר. רשת של נוכלים. או סבלים שמעבירים בתים. אותו דבר. כמה? 5,000 דולר. כל העבודה. אורזים להם הכל, קרטונים, הכל. מגיעים למקום המגורים החדש. אתה צריך לשלם עוד 1,500 דולר. על מה? קופסאות, דבק, שעות אריזה, זה. אומר, אבל כתוב בחוזה שולם עם פול. הכל. אדוני, יש לנו עוד כמה בתים לפרוק. זה כבר שיטת עבודה. אתה משלם או לא? או שאני נוסע? מה, אני צריך את הדברים שלי, מה? כל הכלי בית, הכל. אדוני, יש לך 5 דקות. עכשיו הוא מתקשר לחברה, בכוונה, הכל רמאות מראש. הכל רמאות מראש. אדוני, אם אני נוסע, זה יעלה לך עוד 5,000 דולר אחר כך, כי זה עוד פעם הובלה. אתה חייב שלם, אם לא, אני לא פורק. לך עכשיו מה הוא יעשה. בדרך כלל זה גם שעות לילה, משרד סגור. אין לבן אדם ברירה. טוב, קח את הכסף. פורקים לו. עד שפעם אחת היה לי תלמיד כזה בשיעור, זה בריון אחד ישראלי, חזר בתשובה. למה חזר בתשובה? הוא עבד בחברה כזאת, שני בוסים ישראלים, 14 שנה.
14 שנה מרמים אנשים. פעם אחת העבירו איזה אחד אמריקאי מניו יורק לשיקגו. 12-13 שעות נסיעה במסעית. זה עבודה רצינית, זה $10,000. הגיעו לשם, בא הבן אדם הזה, אומרים לו, אתה צריך לשלם עוד 2,000, עוד $3,000. מה שהם לא ידעו, שהקדוש ברוך הוא שלח להם שופט פדרלי. שופט פדרלי, אם הוא נטפל אליך, אתה גמור באמריקה. אמר להם, נו, מה, אבל אנחנו הסכמנו, תראו, הכל חתום, יש לי גם העתק. אדוני, את אותו טריק עשו לו, שם עליהם את ה-FBI. בשיחת טלפון, אני רוצה FBI על החברה הזאת, מעקבים, הקלטות. לקחו את השני ישראלים האלה, קיבלו 14 שנה בצוהר, לקחו להם את כל מה שהם גנבו במשך כל השנים, את כל הרכוש, והישראלי הזה נמלט. אבל הוא מבוקש. איפה בא מבוקש ישראלי להתחבא? בישיבה. לא כל אחד יכול לברוח לישראל. במקרה שלו, בא לישיבה. איפה הוא נפל? בידיים שלי. בקיצור, הוא היה אצלי, התחיל מאפס, לאט לאט התקדם. יום אחד הוא נסע, תפס אותו שוטר על עבירת תנועה. לקח אותו ממישהו. סר, you under arrest, אתה מבוקש. על עונה, שמו אותו בבית הסוהר, 46 ימים ישב בבית הסוהר, האסלה של השירותים באמצע החדר בלי דלתות. מעל 40 גויים אוכלי אדם, רוצחים, אנסים, סוחרי סמים, כולם קעקועים, כל מיני כללה, שיני זהב, כל מיני צמות, כל מיני... פחד מוות, ללם יהודי, תלמיד ישיבה. אומר לי, אתה יודע מה זה לשבת בשירותים ומסתכלים 40 עיניים של רוצחים מסתכלים עליך? אין, אתה לא יכול, אין דלת. אין, אסלה באמצע החדר. תראו מה זה השפלה של בני אדם. בקיצור, כל הישיבה התפללה עליו יום ולילה, מה זה תפילות, קראנו עולמות. אחרי 46 יום שהוא במעצר, משפט יום שישי. במנהטן, כלא פדרלי, זה בית משפט פדרלי בדאונטאון מנהטן. הלכו כמה אנשים מהקהילה, ישבו שם בבית משפט, בקהל. הוא חתם הסכם טיעון 3 שנים בצוהר, כי הוא ראה שאלה קיבלו 14. עכשיו הוא עומד מול השופטת, יום שישי, שעתיים לפני כניסת שבת, רבותיי, המשפט שלו. השופטת אומר לו, מיסטר אקס, אומרת לו, מיסטר אקס, עכשיו מזלו שהאנגלית הוא לא למד. יש אנשים אומרים, תלמד, תהיה מלומד, תתקדם בחיים. מה שהציל אותו, שהוא לא יודע 3 מילים באנגלית. שואלת אותו השופטת, מיסטר אקס, אתה מבין על מה חתמת? הוא לא מבין אנגלית. אז הוא עושה לה ככה. היי, מסתכלת על התובע, I don't understand, עד מתי תבזבזו את זמנו של בית המשפט? אמרתם לי שהכל חתום וגמור, אבל אני לא יודע מה מדובר. תפסה קריזה, קדוש ברוך הוא, איך אומרים בארץ? חירפן אותה לגמרי, תפסה את הפטיש, בום, קייס דיסמיס, התביעה מבוטלת. עכשיו הוא כזה אהבל, הוא אפילו לא ידע מה קרה פה. אלה שישבו בקהל אחרי זה סיפרו לי, הוא עומד ככה. הוא לא מבין שעכשיו שחררו אותו. אז איזה אחד הרבנים צועק לו, לך, יא אהבל, לך החוצה. אומר לו, מה לך? יש לו עזיקים על הידיים. הוא אומר, צא, צא החוצה. אומר, מה? הוא אומר, שחררו אותך. הוא לא חולם עכשיו, הוא נהיה 3 שנים. עכשיו הוא יוצא החוצה, בא שוטר, פותח לו את העזיקים, אומר לו, שב פה, אל תזוז. הזמנו אימיגריישן. מה זה אימיגריישן? הגירה. הוא לא חוקי. שיזרקו אותו מאמריקה לפחות, או יכניסו אותו במעצר בינתיים, כמה חודשים, ושיזרקו אותו לישראל. הוא יושב שם, עכשיו עוד 30 שבת. זה דאונטאון מנהטן, זה בדיוק 20 דקות נסיעה לברוקלין, לעבור את הגשר. בא השוטר, אומר לו, today is your lucky day. אין בכל מנהטן סוכן הגירה פנוי היום.
ואנחנו לא יכולים להחזיק אותך פה עד יום שני, כי אין לנו איפה לשים אותך, השופטת שחררה אותך. תעלם לי מהעיניים לפני שאני אתחרט. עכשיו הוא לבוש מדים כתומים של אסירים. לאן הוא ייסע? הוא לא יכול לבוא למונסי. מונסי זה שעתיים וחצי נסיעה, שבת עוד חצי שעה. יש לנו איזה פעיל תשובה בברוקלין, בורו פארק. עוצר מונית, תראו איזה נס שהנהג מונית עצר לו, איזה נהג מונית עוצר לאסיר עם מדים. זה נראה כאילו מהמאסר עכשיו. עוצר אותו, אין לו גם כסף. אומר לו, קח אותי לבורו פארק. אומר לו, כך וכך יעלה. אומר, אל תדאג, כשנגיע לשם, האישה תשלם לך. נס משמיים. הגיע דקה לפני כניסת שבת. אשתו של האשכנזי הזה, הפעיל תשובה, דופקים בדלת, היא פותחת, היא עוד בדיוק מכינה את הדברים על הפלטה, הכל. היא רואה אותו, מה אתה עושה? מה? אומר, שחררו אותי. אומר, אני לא מאמין, אומר, לא היה לי לאיפה ללכת. אוי, כל כך שמחה, צדקת. אומר, אין לי מה ללבוש בשבת. אומר לו, חכה, אני קניתי לבעלי, איזו חליפה, זה היה גדול עליו, הוא גבוה כזה. הלכה, הביאה, תמדוד, מדד, אומר, וואלה, מתאים. שמו סיכות במכפלת. אומר לי, אפילו חליפה איתי עם הליבוי. חזר לישיבה, עמל שנים בתורה, התחתן עם איזה מורה צדיקה, נולדו לו כמה ילדים, עד היום הוא אברך. 3 שעות הוא מבשל קצת לאיזה ישיבה, כל היום יושב לומד, אברך. היה שווה לקדוש ברוך הוא להציל אותו. אבל הבוסים שלו, 14 שנה, כלא פדרלי, לקחו להם את כל מה שגנבו וגם מה שלא גנבו. גם מה שהרוויחו ביושר, זה לא ישראל שם. הסתבכת איתם, תעבוד. הכל לוקחים לך, הכל, אין רחמים שם. לא כמו פה, צריכים שנים, ויכוחים, עד שמגיע, עד שנגמר וזה. שם אתה מתעסק איתם, תעבוד. בואו נקרא עכשיו מה כתוב פה, רבותיי. שלא תגידו, לא אמרתי ולא ידעתם. עיניי בנאמני ארץ. אני מחפש אותם, מלקט אותם, את הצדיקים, את הישרים. לשבת עמדי. הם ישבו איתי לנצח. לא הנוכלים, לא השקרנים, לא הגנבים. נאמני ארץ. ומה כתוב? שימו לב. מה יהיה בימות משיח? שארית ישראל, מה זה שארית ישראל? אלה שנשארו, אחרי שבא משיח וניקה את כל העולם מכל הרשעים, שארית ישראל, אלה שנשארו, זכו להיגאל, ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב, לאלה ששבו בתשובה אמיתי, לא המשיכו לגנוב ולרמות, ומילה זה לא מילה, ונדרים ושבועות כל היום וכל הלילה. לא, לאלה שעשו תשובה אמיתית. שארית ישראל לא יעשו עוולה. לא יהיה יותר עוול. ולא ידברו כזב. אף שקרן לא יגאל. ולא יימצא בפיהם לשון תרמית. שמעתם את הפסוק הזה? אם יש כאן בן אדם שיושב כאן, איש או אישה, שיודעים שהם לא ישרים, ומילה זה לא מילה, וזמן זה לא זמן, ויושר זה לא יושר, והם לא מתחילים עכשיו להתעלף, משהו אצלם לא בסדר. למה? כי הרגע הם אמורים להבין שעד הכל, עד עכשיו הכל היה בלוף אחד גדול, כל התשובה שלהם. כי הם אפילו לא עברו את הקו האדום. עדיין אתה מספיק בקושי. לא עברת את ה-60. אתה לא יכול לעבור, כי אתה מלא ברמאויות ושקרים ולא, ומלווה ולא משלם, לווה רשע ולא משלם. אני הקטן, האדיוט, חידשתי חידוש. לא שאני יכול לחדש חידושים, סתם כדי לעורר אנשים לחשוב. פעם כתוב בתורה שאם בא אני ומבקש ממך עזרה, אל תהיה נבל, אל תקפוץ את ידך, נתון תיתן לו. לא יירא לבבך בתיתך לו, שלא תרגיש מועקה בזמן שאתה עוזר לעני. ומה לגבי הלוואה? לכאורה עוד יותר מעלה. מה עדיף, לתת לו צדקה שיתבייש, או רק הלוואה שיחזיר, שיעמוד על הרגליים? יש מעלה גדולה לסדר לו עבודה, מקור פרנסה, זה היה מעל הכל. אבל לא כל אחד יכול לסדר עבודה. לא כל אחד.
אז אפשר או לתת לו צדקה, או לתת לו הלוואה. אני, עד איזה זמן מסוים, מי שבא ביקש ממני הלוואות, הלוויתי לאנשים. הבאתי עד שיראה שאני מלווה לו, בסדר. אם זה בצ'ק, אז גם לא צריך עד, יש עדות. ראיתי, אף אחד לא מחזיר. אף אחד לא מחזיר. לא מחזירים. מושכים אותך שנים. הגעתי למסקנה חזקה שכמעט כולם נוכלים. לפני 2000 שנה בזמן חז"ל, אם בא אני ומבקש ממך הלוואה, ואתה לא נותן לו, הדין עליך היה רציני מאוד. אחרי איזה זמן ראו העשירים, עוד מעט מגיע שנת שמיטה, כל החובות ישמטו, לא רוצים להלוות לעניים. למה? שנת שמיטה מוחק את הכל. הפסיקו להלוות לעניים, ראה ככה הלל, הלל הזקן ראה ככה, תיקן פרוסבול. זאת אומרת, הולכים פה דרך צד שלישי, דרך הבית דין. כי חובות אישיים נשמטים, אבל דרך הבית דין, בסדר, אי אפשר. ככה חותמים פרוסבול, תדע, לא מחלתי לך על החובות. אבל היום חזקה שבן אדם לא מחזיר, לווה רשע ולא ישלם. ראיתי באחד הספרים דבר מדהים. למה כתוב בתורה לווה רשע ולא ישלם? היה צריך להיות רשום לווה אדם ולא ישלם, רשע הוא. מתי הוא נהיה רשע? אחרי שלא שילם. פה כאן, פה משמע שהוא רשע מהרגע שהוא לקח את ההלוואה. אז א', הפשט הפשוט, התורה כבר אומרת לך, רוב האנשים שבזמן שלוקחים את ההלוואה לא מתכוונים לשלם. זה אולי נכון לימינו, אבל קשה מאוד להגיד שככה היה בזמן חז"ל ובזמן התורה, שאנשים היה להם יראת שמיים ויושר. קשה מאוד להאמין שככה היה. קשה מאוד. אז מה כתוב כאן? כשאדם לוקח הלוואה, הוא צריך מראש לבטח קודם כל שיהיה לו איך להחזיר את ההלוואה. אם אין לו איך להחזיר את ההלוואה, אסור לו לקחת אותה. אני אתן לכם דוגמה שתבינו. בן אדם רוצה לפתוח מסעדה, 200,000 דולר, צריך תנורים, צריך כל מיני דברים. הוא בא לדוד שלו, חסר לי 100,000 דולר, תן לי הלוואה, דוד משה, תעזור לי. הדוד שלו אומר לו, איך תחזיר? הוא אומר, מהעבודה אני אחזיר, כל חודש אני אתן לך 1,000 דולר עד שנגמור. ומה אם המסעדה לא תצליח? לא יהיה. חודש, 3 חודשים, 6 חודשים, אין, מפסידים כסף. יש לך איך להחזיר? לא. למה אתה לוקח סיכונים בכסף של יהודי אחר? למה? מילא יש לך בית, שווה נגיד 300,000 דולר, אתה לא רוצה עכשיו להפסיד אותו, אתה אומר לדוד שלך, תן לי הלוואה, אני צריך הלוואה. בסדר, יקרה משהו, אני אמכור את הבית, יש לי איך לשלם. אני אמכור את התכשיטים של אשתי. אני אמכור את האוטו. יש לי דרכים לשלם. אז מותר לך לקחת הלוואה. אם אין לך תוכנית מגירה לשלם, ברגע שאתה מבקש הלוואה, אתה נחשב רשע בעיני השם. אז מה הפתרון? מה, כל אחד שאין לו ביטחונות, אז בחיים לא ייקח הלוואה? לא. אתה חייב להגיד למלווה, דוד משה, אין לי שום ביטחונות, ואין לי בית, ואין לי כספים, ואין לי כלום. אני שם את כל מה שיש לי על המסעדה הזאת. אם בעזרת השם ילך כמו שנראה לי, מהר מאוד אני אחזיר לך את החוב. אם לא, אין לי כרגע איך להחזיר לך את החוב. אתה עדיין רוצה להלוות לי? אם יגיד שכן, ניצלת. אם לא היה לך איך לשלם, לפחות לא נחשבת רשע בעיני השם. אני כבר הגעתי למסקנה מהיום והלאה, כל פעם שבא אליי איזה עני, אומר לי, תן לי הלוואה, נגיד, אומר לי, תלווה לי 5,000 דולר, אני אומר לו, קח 1,000 דולר מתנה, עזוב אותי. קח 1,000 דולר מתנה. אני כבר יודע בוודאות שהוא לא יחזיר את החמש. חזקה. קח מתנה. הוא מתבייש, לא, לא, לא. או אני אומר לו, תביא לי 10 ערבים, שמתחייבים, כל אחד עשירית מהסכום. אם היה לי ערבים, הייתי בא אליך? אין לו ערבים, לא רוצים. אז ככה הוא מוותר. אני אומר לו, קח בכל זאת, אם נשתתף איתך במצווה. לא להשיב את פניו ריקם, גם זה הקפדה בשמיים. אבל חזקה היום, אנשים לא מחזירים.
איך נהפכנו לכזה, ניגענו לכזו מציאות, הבן אדם לא מתכוון אפילו להחזיר. ורבותיי, לפעמים בן אדם בוכה לך, נשבע לך בילדים שלו, אני לא אכזב אותך. כרגע הוא באמת ככה מתכוון. בזמן שאתה עוזר לו עכשיו, הוא מכיר לך המון תודה, הוא מנשק לך את הידיים, במשך שבוע הוא לא מפסיק לשבח אותך. אני חייב לו את חיי למשה הזה, אבל מה יהיה עוד שנה? הוא לא זוכר איך קוראים לך. טלפון ועוד טלפון, הוא לא עונה ולא מתארד. מה שהיה לו הרגשה בזמן ההלוואה, בעוד שנה נגמר. רק למי שיש ממש ממש עירת שמיים, ואין הרבה כאלה. מי שלא לומד היום תורה, אם הוא לא ישר מטבעו כמו הקיבוצניק ההוא, כמעט ואין סיכוי שיחזיר לך. זה המציאות היום. אלא אם כן אתה יודע שזה... אני יש לי שני חילונים, סומך עליהם בעיניים עצומות. אם לא היה כתוב בהלכה שחייבים שטר וזה ועדים, גם לא הייתי עושה איתם בכלל שטר. סומך עליהם ב-100%, שניהם קיבוצניקים. פעם בקיבוצים לימדו מאוד על יושר, הקפידו על זה מאוד, הכופרים. זה היה ביניהם יערק ולא יעבור להיות נוחל. כי היום גם זה לא נכון, כבר אין קיבוצים היום, אבל פעם זה ככה היה לפני 40 שנה. חינכו אותם מגיל אפס, יושר, יושר, מילה זה מילה. אני זוכר שהייתי הולך עם אבא שלי למפעלי יהלומים בתור ילד, הייתי רואה את היהלומנים באווירים 20 יהלומים, 30 יהלומים, חבילות, מאות אלפי דולרים, תוקעים ככה, מזל וברכה. הייתי אומר לאבא שלי, מה, הם לא עושים הסכמים? אומר לי, אין פה הסכמים, הכל בתקיעת כף. ושאלתי אותו, ומה, וכולם משלמים? הוא אומר, בטח, תפלא. הוא אומר, אף אחד לא גונב. הוא אומר, מה פתאום? פעם אחת, בזמן שליצ'ו, עפה לו אבן מהיד הזאת שמחזיקה את היהלומים, על האופן, האופן מסתובב, לפעמים זה עף, לפעמים זה נכנס לאנשים בפנים, בעין אפילו. זה בוער כמו כדור אש, בזמן שמלטשים את זה, זה פחד מוות. פעם בכמה זמן האבן עפה, כמו כדור של אקדח. עכשיו לך תחפש את זה במפעל כזה גדול. הרצפה שם שחורה, שחור משחור מכל הלכלוך, והאבן שהיא גלם, היא לא מבריקה, היא שחורה גם כן. אתה צריך ללכת על הברכיים עם הידיים, משבצת, משבצת. כל הפועלים מפסיקים לעבוד, 30 פועלים מהבוקר עד הלילה הולכים ככה, מטטים, מסננים. אז אני שאלתי את אבא שלי בתור ילד תמים, תגיד לי, ועכשיו אם מישהו מהפועלים פה ימצא את האבן ולא יחזיר לך את זה, מה תעשה? הוא לא הבין איפה שאלתי אותו בכלל זה. מה לי, איך אתה מדבר? מה פתאום? מה זה פה? כולם פה עובדים באמונה. וכולם חילונים! כולם חילונים לפני 40 שנה! אומר לי, אין כזה דבר, מעולם לא היה כזה דבר פה שמישהו ימצא את היהלום ויכניס בכיס. לא היה מצלמות וכמו שהיום. לא היה כזה דבר. היום בוא נראה אם אתה יכול לתת לבן אדם 200 אלף דולר יהלומים ולהגיד לו מזל וברכה. מה? קודם כל, לא כל מי שנראה חרדי לומד תורה. יש כאלה למדו עד גיל מסוים ועכשיו הם בעסקים. לא לומדים. הפסיקו ללמוד, לומדים בקושי רבע שעה. ודאי, מה השאלה? לא, שומרים שבת, אוכלים כשר, מברכים, אנשים שלהם לבושות צנועות, הולכות למקווה, ילדים הולכים לישיבה, עושים הרבה מצוות, אבל לא לומדים תורה. שבת תבלין למה? לאוכל. ככה כתוב בגמרא שהרומאי שאל את רבי, מה זה הריח הזה? הוא אמר לו, קוראים לתבלין הזה שבת. השבת לא עושה אותך אדם ישר. מה הקשר בין שבת ללהיות גנב או לא גנב? לא רק זה, אתה יכול להיות מכניס אורחים מספר אחד וגנב מספר אחד באותו זמן. אני הכרתי אחד כזה, זקן אבות עובר את החגורה. היה מסתובב עם כובע של רבנים עגול, ככה, של ראש ישיבה, כל בן אדם שהיה מגיע לעיר, אנשים זרים, לך אצלו. הוא בטוח ייתן לך חדר, סעודת שבת 40 איש. כל המי ומי באים, אוכלים אצלו, שותים אצלו. כל בן אדם שהתעסק אצלו, עקץ אותו 20 אלף, 30 אלף דולר,
בא איזה ישראלי מסכן עם 10,000 דולר שחסך פה במשך שנתיים של עבודת פרך, אומר לו, תן לי, אני אשמור לך את זה, אין לך חשבון בנק פה, יגנבו לך את זה. לקח לו, אכל לו את הכסף. העיקר היה אוכל אצלו בשבתות. אז נשאלת השאלה, איך ייתכן שבן אדם מכניס אורחים ומאכיל את כולם, וכל מי שבא איתו במגע עוקץ אותו וגונב לו? איך? פשוט מאוד. הוא חושב שזה מכבה את זה. אני אגיד לך, על גרוזיני לא ראיתי, אבל אני דבר אחד יכול להגיד לך, שאני לא ראיתי בחיים גרוזיני קמצן, זה כן. כולם לארג'ים. אני כל החיים עבדתי במכולת, וכל הזמן קומבינות. עד שהתחלתי ללמוד תורה, אחר כך המכולת. יפה מאוד. כל מה שעשיתי קומבינות. יפה מאוד. איך בשבילי היה תרחים, בשביל אחרים זה לא תרחים? לא, אז אני אגיד לך מה, תראה. יש אנשים לומדים מוסר ולא משתנים. יש אנשים לומדים מוסר וכן משתנים. בן אדם צריך להבין שמצבו לא טוב, והוא כרגע מוגדר כרשע גמור בהלכה, ולעבוד על זה כדי שלא יהיה יותר רשע. בעיה של רוב האנשים שהם שעננים. כמה אנשים פה במדינה ראו את הסרט שלי על שמירת שבת? מעל 1,300,000 איש. קיבלתי רק כמה אלפי אימיילים על אנשים שחזרו בתשובה והם יהיו שומרי שבת. אולי 6,000-7,000 אימיילים, הכל ביחד בתקופה של 3 שנים. מה הם כל המיליון האלה, איפה הם? או שהם נהיו שומרי שבת ולא הודיעו לי, או שנשארו מחללי שבת. זה שדיברתי איתו השבת, בשבתון לפני שבוע, אתה יודע איזה דברים אמרתי לו? הוא כמעט קבר את עצמו מתוך הכיסא מהבושה. ראית איך הוא נע בעצבנות? הוא יודע את האמת, ואני קראתי אותו, ולא רק זה, עוד מישהו קרא אותו, מישהו מהמשפחה, אמר לו, אל תהיה צבוע, אתה יודע את האמת, אין לך תירוצים. ומה עשה? אחרי שעה, הלכתי לתת דרשה לבחורים צעירים, ניצל את ההזדמנות, נכנס לאוטו וברח. איך? הרגע אמרתי לך לפני חצי שעה, שמי שמדליק את המכונית, זה עבירה יותר חמורה מלרצוח תינוק. זה עונש יותר חמור מלרצוח תינוק. אמרתי לו, אם עכשיו אני אתן לך תינוק, ואני אתן לך 100,000 דולר מזומן, או מיליון דולר מזומן, אני אומר לך, תטביע אותו באמבטיה. תטביע אותו? מה פתאום? מי יכול לעשות כזה דבר? גם של מיליון דולר לא, גם של 100 מיליון לא. מי יכול לעשות כזה דבר? אף בן אדם שהוא בן אדם לא יכול לעשות כזה דבר. גם אם הוא ברחוב, יושן בפארק, אין לו בית. ויוציא אותו מכל הצרות, מאיומים של עבריינים, הוא חייב כספים. רק תטביע תינוק אחד באמבטיה, מיליון דולר. עזוב אותי, נו, כבוד הרם, השתגעת? איך אתה אומר לי כזה דבר? הוא לא יסכים. להדליק סיגריה בשבת, להדליק את המכונית בשבת, עבירה יותר חמורה עם עונש יותר חמור. בתורה. מחלל שבת, מוות בסקילה. רוצח, מוות בסייף. וכל הדברים שכתובים נגד מחלל שבת, לא כתובים נגד רוצח. לא רק זה. אם יש מחלקה בבית הקברות שכולם רוצחים שומרי שבת. כולם רוצחים. פעם כולם היו שומרי שבת, גם הרוצחים. זה היה הדבר, מכל מי שהלך הרג אנשים בזמן של עצבים, עדיין היה שומר שבת. אז עכשיו עשו מחלקה 20 קברים, 20 רוצחים שומרי שבת. וקברו שם מחלל שבת הכי נחמד בארץ. ישר, הגון. מוסרי, אוהב כל אדם, מתנדב, חייל לתפארת, אבל מחלל שבת. קברו אותו בין הרוצחים בטעות, מה ההלכה אומרת? ביזיון לרוצחים, חייבים להוציא אותו מהקבר ולהעביר אותו למחלקה אחרת. זה ביזיון לרוצחים ששמרו שבת. מחלל שבת בעיני השם יותר גרוע מרוצח, שניהם גרועים, שניהם עונש מוות. אבל מחלל שבת הרבה יותר גרוע. על רוצח לא כתוב שהוא גוי, כתוב שהוא יהודי רשע. על מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. תבין מה מדובר פה. אני אמרתי את זה לבן אדם הזה, ואחרי כל זה הוא הניע את האוטו ונסע וקיבל שבת אתמול. מה גורם לאחד כן לשמור ולאחד לא ששומר אותם? לאחד יש לב של אבן, ולאחד הלב עדיין הוא לא אבן. שאלה טובה, צריך לאכול מאכלים כשרים, זה נתחיל בזה. אדם שאוכל הרבה שרצים ודברים שמטמאים את הלב, כתוב בתורה ונתמתם בהם
חז"ל אומרים, נטמתם, אל תגיד נטמתם, אלא ניתמתם, נהייתם מטומטמים. מה זה מטומטם? לא יכול להבדיל בין טוב לרע מבחינה רוחנית. הוא יכול להיות פרופסור למתמטיקה, הוא יכול להיות מהנדס מחשבים, הוא יכול להיות שופט בבית משפט חילוני. מטומטם מבחינת הבנת החומר, הוא לא מטומטם. אבל כשזה מגיע לרוחניות, אין מטומטם יותר גדול ממנו. ולכן אתה רואה הרבה מהאנשים האלה רצים לנשק את הפלסטינאים הרוצחים, ובוכים עליהם, ומפגינים באדם. ושמגיע לתלמידי ישיבה רבנים, מבזים אותם, יורקים עליהם וקוראים להם אוכלי חינם. שיש סטודנטים פלסטינאים, חצי מהאוניברסיטאות פה זה ערבים. חצי מהם מצהירים שהם שונאים יהודים ומייחלים ליום שמדינת ישראל תהפוך לפלסטין. בזמן הצפירה עכשיו ביום הזיכרון הם פתחו בירות באוניברסיטאות ועשו מסיבה. לעיני החברים השמאלנים שלהם בקמפוס. אמרו להם השמאלנים, למה אתם לא מכבדים? אתם הרי אזרחי מדינת ישראל. צחקו להם בפנים, אומרים להם ביום הנכבה, שזה יום העצמאות, גם אתם לא אכפת לכם מאיתנו. זאת אומרת, בפנים הם אומרים לך, אני נולדתי פה, אני אזרח המדינה, אני מקבל על הילדים שלי כל מיני עזרה מהממשלה, אני לא הולך לצבא, ואני שמח שאתם מתים. ועכשיו הוא יושב באוניברסיטה, ואתה יודע כמה הוא עולה לנו? אתה יודע כמה שילמת עליו השנה? כמה שילמתם על המחבל הזה באוניברסיטה, אתה יודע? אזרח יפו, אזרח חיפה, אזרח שואפת. כמה שילמתם על המחבלים האלה? אתה יודע כמה? 105 אלף שקל לכל סטודנט ערבי כדי שיהיה עורך דין ורופא, שאחר כך ימכור סודות לחיזבאללה ויישב בכנסת, ויחל ליום שהם ישתו לנו את הדם. אתה ראית פעם איזה שמאלני שכועס על זה שנותנים לכל מחבל פה 105 אלף שקל מתנה להיות סטודנט? לא. על זה שנותנים 700 שקל לאברך כולל, את המאיים הוציא להם למסכנים האלה. בסדר, אם אתה בא וטוען שלמדינה אסור לתת סיוע לאף תלמיד, הבנתי, זה היושר שלך, שלא ייתנו לתלמידי ישיבה, שלא ייתנו למחבלים. אבל למה למחבלים? זה לא מזיז לך. ולאנשים שלמדים תורה יום ולילה, הלב שלך נחמד שמקבלים 700 שקל בחודש. למה כל מהדורה בטלוויזיה זה רק על זה, ופעם אחת מעולם לא אמרו כל ערבי בוגד פה מקבל 105 אלף שקל? למה לא אמרו את זה? למה לא אמרו על 17 ילדים שלא נותנים לו קצבת ילדים 10,000 שקל או יותר? הרי הוא לא הולך לא לשירות לאומי, למה לא אומרים שהם גם יעשו צבא? הוא לא חייב להיות בקומנדו או בסיירת שלדג, שיעבוד בבית חולים, ינקה את הבית חולים, שיבנה כבישים בתור חייל צהל. מוחמד ואחמד, נולדת ביפו, אתה מקבל מהמדינה זכויות, 3 שנים צבא. עליהם אף אחד לא מבקש שיהיו חיילים. למה? כי יודעים שהם יבגדו במדינה. לא נכון, שים אותו שיעשה כבישים. שים אותו שיתלה אורות בכבישים, שים אותו שיצבע בניינים, תעשה אותו שיבנה מעליות, שיעבוד בכל מיני חברות בנגב, בחקלאות, בתור אזרח עובד צהל. מה הבעיה? יש כמה בכנסת שאני מייעץ להם מה להגיד, והם אומרים, ולפעמים זה גם עוזר, הבעיה שהם מיעוט קטן. ביום שהנורמלים השתלטו על הכנסת, אז אפשר יהיה לעשות באמת שינויים. בואו לא ניכנס לשמות ולפוליטיקה, כי אני ממש לא קשור לאף פוליטיקה. אני רק מדבר על מה שאמת ושקר, בלי שמות ובלי אנשים, זה לא מעניין אותי אף אחד, אני גם לא יודע מה הם עושים טוב, מה הם עושים רע. אני רק יודע שיושבים 14 מחבלים בכנסת, שונאי ישראל, מייחלים למותנו, הם לא מחביאים את זה. הם קוראים לחיילים שלנו רוצחים, הם קוראים לנו נאצים, והם משתפים פעולה עם האויב, כמו שהיה במרמרה, ואחד מהם מחר סודות לחיזבאללה, והוא יושב היום בדובאי שם, ועד היום משלמים לו משכורת לעזמי בשארה הזה עם אח שמו. כן, עד היום, הסיקו? קיבלו שכל. ראיתם את הערבי שהתגייר, שמראה בזמן שהוא היה מחבל בבית זוהר, הוא היה מקבל 1,000+ שקל משכורת מהמדינה, על זה שהלך להרוג יהודים? המדינה משלמת לכל רוצח פלסטיני 1,000+ שקל משכורת, ולאברך 700 שקל הורגים אותו. ביקורות, לא הייתם, כן הייתם. למחבלים רוצחים, הוא יראה את הטופס,
ראיתם את זה או לא? זה הלך בכל הוואטסאפ. מראה את התופס בזמן שהייתי אסיר. הוא אומר, עכשיו הוא התגייר. הוא מראה את התופס, כמה משלמים לכל מחבל פה. מנגבים חומוס, שמן זית, שש בש. תבין מה מדובר פה. אתה יודע מה עושים להם בכלא בארצות הברית, למחבלים האלה? אין להם יום ואין להם לילה. אתה יודע מה עושים להם? אתה יודע איך הם פוחדים מהאמריקאים? שולחים אותם למדבר במקומות שהשמאלנים לא יכולים לבוא ולצלם. פה השמאלנים שולטים פה בהכל. אז שלחו אותם לגואנטנמו. זה בקובה. קובה אין זכויות אדם. שמים שם את כל הערבים ומענים אותם יום ולילה. עד שלא תיתנו לנו את כל הסודות של הטרוריסטים שלכם, לא תראו אור יום פה. שומע? עד שבא אובמה, חוסיין, והפסיק את זה. הבנת? חוסיין אובמה. מי שם את אובמה בשלטון? היהודים הליברליים השמאלנים. הם עם בעלי הכוח, הם בעלי הכסף, והם שולטים בעיתונים ובתחנות טלוויזיה. והם נותנים הכי הרבה תרומות לפוליטיקאים. 75% מהיהודים באמריקה הצביעו אובמה. ובפעם השנייה 69%. זאת אומרת רק 6% טעו. חשבו שהוא יהיה טוב. השאר בחרו בו ביודעין שהוא שונא ישראל. אתה יודע למה? הם שונאים את ישראל יותר ממנו. אני מדבר איתם, אני חי איתם. הם שונאים את ישראל יותר ממנו. עכשיו היה תוכנית של איזה מנחה חילוני פה בטלוויזיה לפני חצי שנה. לא יודע אם ראיתם את זה. הוא בא לאמריקה, ראיין את כל האמריקאים. אחד לא היה אכפת לו להתחתן עם גויים או שהילדים שלו התחתנו עם גויות. אחד. ושאלו אותו, מה דעתך על מדינת ישראל? הכל שלילי. ואם מדינת ישראל תתבטל, הם לא מעניינים אותי. מול המצלמה, כולם. היחידים שאכפת להם ממדינת ישראל זה הדתיים והחרדים. אף אחד מהיפי נפש האלה במנהטן לא אכפת לו מישראל. אכפת להם מהפלסטינאים רק. רק מהם אכפת להם. אתה צריך לראות איזה מכתבים הם כותבים לי, כל הרפורמים האלה וכל אלה. אלה שעושים בר מצווה לכלב. אלה. אלה פה במדינה רוצים למצוא חן ביניהם, שיבואו לפה ויתמכו בנו. לא מבינים שהם שונאי ישראל, הם לא מבינים. קלקלנו את יחסינו עם יהודי ארצות הברית. כמה יהודים יש בארצות הברית? כמעט כולם כבר 7-8 דורות מתבוללים. כל הרפורמים כמעט גויים. חצי מהקונסרבטיבים גויים. תבין, האמא, הסבתא, אמא של הסבתא, 7-8 דורות. 150-200 שנה הם מתבוללים. מהו יהודי? בגלל שקוראים לו סטיין? בגלל שקוראים לו סטרן או הורוויץ? אבל אמא שלו גויה, וסבתא שלו נאצית, ואמא של סבתא שלו עמלק, כולם עמלקים, אבל אבא שלו יהודי, עורך דין, התחתן עם גויה, מה? יש לו 3 ילדים, שונאי ישראל, גויים גמורים, עמלקים. אלה, פה במדינה הזאת, חיים בדמיונות, למצוא חן בעיניהם. איזה למצוא חן בעיניהם? אלה זרע עמלק כולם. כמעט כולם מתחתנים עם גויות. לא רק זה, נכדים של ניצולי שואה מתחתנים עם נאצים גרמנים באמריקה. אשתי יש לה חברה מתקופת האוניברסיטה, אומרת לי, אתה מאמין שהיא מתחתנת עם גרמני נכד של חייל אס-אס? ורצחו את כל המשפחה שלה בשואה. שמעת? He's a good man. נכון, אולי הוא באמת לא אשם במה שעשו, אבל איך? יש גם איזה מחסום פסיכולוגי. הסבות שלו רצחו את הסבות שלך. איך את יכולה? את לא מתביישת? מה יגידו? אין להם דין ואין להם דיין. אז אלה לא אכפת להם מישראל. אתה יודע מה? יש 100 מיליון נוצרים אכפת להם מישראל, תורמים לישראל, מתפללים על ישראל. אבל אל תתפעל מהם. הסיבה שהם אוהבים אותנו היא אך ורק מסיבה אנוכית. הם מאמינים, הקדוש ברוך הוא טמטם אותם להאמין, שכיוון שכתוב בנבואות שהמשיח יבוא פה בהר הזיתים וירד ויבנה את בית המקדש, הם רואים את כל זה בתנ"ך. הם לומדים תנ"ך הנוצרים. רק הם מאמינים שהמשיח יהיה יושקה. והם מאמינים שעד שיושקה לא יבוא ויגאל את כל היהודים ויקבץ את הגלויות לארץ ישראל, הוא לא יוכל לבצע את הגאולה. אז הם עוזרים לישראל כדי לעזור לעצמם. הבנת? ככה השם טמטם אותם.
מה? הנשיא החדש הוא בסדר גמור, הוא הנשיא הכי טוב בתולדות אמריקה למען ישראל והיהודים. הבעיה שנלחמים בו חצי אמריקה בחירוף נפש. כל התחנות טלוויזיה נגדו, כל העיתונים נגדו, כל היום מעלילים עליו, משמיצים אותו, מקללים אותו, עושים ממנו בדיחות. איזה שחור אחד שהוא כוכב ראפ, ראפ, אחד מפורסם, היה לו מעשרות מיליוני עוקבים. הוא רק דיבר משהו בשבח טראמפ, ירד לו בתוך 10 דקות 2 מיליון עוקבים. כמה? 9 מיליון ירד לו. על זה שהוא שיבח את טראמפ. שמעת כזה דבר? שמשבחים את אובמה, להפך, באים כל היפי נפש הבוגדים. מי? תראה, אני אשאל לך שאלה. ביבי נתניהו, הוא לטובת מדינת ישראל או שהוא רוצה בחורבנה? אז למה חצי מהמדינה שותים לו את הדם? לא שאני בעדו, אני רק סתם שואל שאלה, שאלת הדיוט. חצי מהעם שונאים אותו, מתים שימות, מאחלים לו שיקבל סרטן, מאחלים לו שיהיה בבית סוהר, מאחלים לו שיתפטר, שיקום שונא ישראל נגדו, לא אכפת להם. מה? אני לא בטוח שזו הסיבה. אני הסיבה לדעתי שהם שונאים ישראל, שונאי ישראל, הערב רב, השמאלנים. כל מי שבימין יקומו נגדו. זה לאו דווקא הוא. לאו דווקא הוא, מה? טוב, רגע, רק אני ממש, לפני שאני מסיים, תנו לי רק לקרוא לכם את מה שרציתי לקרוא לכם. תועבת השם כל עושה עוול. כמה פעמים בתורה הקדוש ברוך הוא מדבר על הרשעים בלשון תועבה? אחד, הומואים, משכבי זכר, עונש מוות וסקילה וקראת. חושב אנחנו מדבר עליהם כתועבה. אחד הפעמים שהתורה מדברת על תועבה, תועבת השם כל עושה עוול. מי שעושה לאנשים עוול, אומר להם אני אגמור תוך שבוע את המטבח ומושך את זה 3 חודשים. זה עוול. תוכל להיכנס לדירה עוד חודשיים, מחזיק אותו 4 שנים. זה עוול. השלטונות פה עושים עוול לאזרחים. תנו לי אישור בנייה, 2 שנים ממררים לו את החיים. יודעים שהוא מפסיד, משלם ריבית על ההלוואה, קנה אדמה, לא אכפת להם שימחק, שיתמוטט. 2 שנים לא נותנים לו אישור בנייה. ממררים לו את החיים, כל פעם משהו חדש, בכוונה. הכל מלמעלה, למרר לאזרחים את החיים. לתת להם כבר לאבד את החשק לחיות פה. שיברחו מפה בכוח. במקום להקל, במקום לקצר את כל הבירוקרטיה המטופשת שלהם, סתם מענים את האנשים פה. ואחרי שכבר גמרו עוד 1-2 שנים עד שמקבלים טופס 4. הורגים לאנשים את החיים פה. למה זה? למה לעשות כזה עוול? למה? באמריקה מקבלים אישור בנייה תוך 2-4 חודשים. זהו. מרגישים תוכניות? 2 חודשים, אתה מתחיל לבנות. ואחרי שגמרו הבית, באים, מסתכלים, בודקים, אומרים, זה לא בסדר, תתקן פה, פה, שם, 2 שבועות אחרי, תיקנת, מסדרים, הכל נגמר. חודשים, שנים, ביקורת רק פעם בחודש, אין עם מי לדבר, מתעללים בך, סתם נותנים לך להפסיד כספים. תגיד, תני לי סיבה אחת בעולם, למה את גורמת לי לשים פה 7 טון חול, שיעלה 20,000 שקל, סתם, סיבה אחת, בטיחותית, יופי, משהו! זה ככה אישור. סתם, למרח את החיים. אז מה אנחנו בוכים על הערבים ועל האיראנים ועל חיזבאללה? פה אוכלים אחד את השני חיים. תועבת השם, כל עושה עוול. עושים עוול לאנשים פה. דבר נוסף, אומר ככה. קופת שרצים של אדם מלאה. כל אדם מלא בקופת שרצים. הרבה עבירות. וגזל קופץ בראש. גזל בולט. זה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא שם עליו את העין. למה? סדום ועמורה. אתה יודע איזה דברים עשו שם? רצחו, אנסו, גילוי העריות. מה לא? על מה נחתם גורלם? שברוך הוא חתם את גורלם על הגזל. למה? הרי על גזל אין עונש מוות.
על רצח יש עונש מוות, על עבודה זרה, אפילו לגויים יש עונש מוות. על מה זה? על זה שהקדוש ברוך הוא בדרך כלל לפני שהוא מעניש בן אדם, הוא קודם כל נותן לו מכה בפרנסה, ברכוש, לפני שנותן לו בגוף, לפני שמביא לו התקף לב או שבץ או איזה חס וחלילה תאונה קטלנית, קודם כל הוא גורם לו שהאוטו יישרף, שיפול עליו עץ, שיקרה איזה משהו. בינתיים הוא לא נפגע. כמו שהיה בזמן הדוברי לשון הרע. קודם כל הצרת הולכת על הקירות בבית. לא ישר על הבן אדם. רק בסוף שלא הבין, בסוף זה בא לו על האור. למה לא הבנת שראית על הקירות סימנים של צרת? היית צריך להזדעזע, לעשות תשובה. עד שזה לא מגיע אליו, הוא לא מתעורר. מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. זה כבר היה בזמן הכהנים, לפני 3,000 שנה. שום דבר לא חדש תחת השמש. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אבל הכל אצלך גזול. אין לך רכוש. הכל אצלך גנבות. גנבת מהשותף, גנבת מזה, גנבת מגרושתך, גנבת מהממשלה, גנבת, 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 הצטבר ל4 מיליון שקל גנבות, קנית בזה בית, עכשיו אני צריך לתת לך עונש, השטן מקטרג. אם הבית היה שלך, הייתי מוריד איזה 5-6 קירות. אבל זה לא שלך. חלק מהבית שייך לרובן, וחלק לשימון, וחלק ליצחק. למה להעניש אותם מסכנים? כבר פעם אחת נענשו. לך אין כלום. הכל של אנשים. אז אני פוגע ישר בגוף. לכן גזל, אין על זה הרבה אורך רוח. בום, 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 ישר. לפעמים מחלל שעה 20 שנה שמחכה לו. גזל. ושים לב, גזל, החילונים לא ימלטו מזה. מדברים מסוימים הם ימלטו, כי הם יגידו, מה, אני גדלתי בקיבוץ, גדלתי בתל אביב, לא ידעתי. והשם יודע שהם לא ידעו, זה לא שהם משקרים. אז הקדוש ברוך הוא יגיד להם, אבל על גזל כן ידעתם. למה גנבתם כל היום? למה המללתם אנשים יום ולילה? מה הם יענו אז? לא ידעתי? כן ידעת. זה גם נגד חוקי המדינה. יושבים על זה 20 שנה במאסר במדינות מסוימות. דבר נוסף, כשיש מגפה בעיר, הראשונים שנפגעים בה הם השקרנים, הנוכלים. אם חס וחלילה יום אחד תהיה מגפה, הקדוש ברוך הוא מגלגל שהשקרנים הם הראשונים שיקבלו את זה. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא סובל, מדבר שקר תרחק. לא ייכון דובר שקרים לנגד עיניי. במילים פשוטות, אוף לי מהעיניים, לא יכול לראות אותך, אבל אני שומר שבת, אוף לי מהעיניים, אתה גנב ושקרן, אבל אני נותן צדקות הרבה, אוף לי מהעיניים, אתה נוחל, אשתי הולכת למקווה, אוף לי מהעיניים, אתה נוחל, אני לומד שעה כל יום גמרא, אוף לי מהעיניים, אתה נוחל, אין יוצא מן הכלל, דובר שקרים גם אם הוא שומר שבת, גם אם הוא ראש ישיבה, זה לא משנה. דובר שקרים, לא כתוב פה בתנאי שהוא מחלל שבת, לא. דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. כל מילה שקר. למה איחרת פקקים? לא נכון, יצאת 20 דקות באיחור, שקרן. תגיד את האמת, למה אתה משקר? לא היה פקקים. אתה יודע, היה איזה שני גויים, בזמן שאמא של אשתי הייתה עובדת באיזה סוכנות פרסום, היא משלמת להם כסף מראש, שילכו לאיזה סקר שעושים במנהטן. נותנים להם סנדוויצ'ים עם נקניק, בחירות שתייה, ואז היום משלמים להם הסוכנות 100 דולר, והיא הייתה משלמת להם 50 דולר. מקבלים 150 דולר על שעתיים שלוש, שהם באים ששואלים אותם כמה שאלות, נותנים להם ארוחה, רק הם צריכים להיות בזמן. והיא צריכה להתקשר לאנשים שיסכימו ללכת. למה קוראים להם? אנחנו רוצים להחליף את הפחית קולה מאדום ללבן. מה דעתכם? אז מזמינים אחד שחור, אחד לבן, אחד יהודי, מזמינים צעיר, מזמינים זקן, מזמינים נוער, מזמינים מכל סוגי האוכלוסייה ועושים סקר. מה השחורים אוהבים? מה הלבנים אוהבים? מה האקדמאים אוהבים? וככה הם מזמינים קצת מכל אחד, והם עושים סקרים ובסוף הם מחליטים. כיוון שרוב הקהל שלנו הם שחורים, בואו נלך בצבע שהשחורים אהבו. כיוון שהאקדמיים לא נוגעים במוצר שלנו, לא אכפת לנו מה הם סוברים. ככה הם עושים סקרים. אז יום אחד באו שני גויים,
הבת באה והבן לא בא, אח ואחות. היא מתקשרת לבחור, למה לא באת? סבתא שלי נפטרה, הוא אומר. אז איך אחותך שם? הרגע דיברתי איתה. היא לא ממש, אפילו כאלה טיפשים שגם לשקר הם לא יודעים. סבתא שלי נפטרה. אתה יודע, יש באמריקה מקום של עשירים, זה נקרא אנגלווד. זה ניו ג'רזי, דבוק לנהר של מנהטן. שם גרים הרבה אנשים בבתים, הבית כנסת הענק הזה, בלי עין הרע, זה רק הסלון שלהם. בלי הגזמות. אתה שם 300 איש בסלון. אין בכלל בתים עם אדמות, בלי סוף, הם שרתים. יש לי איזה ידיד אחד ישראלי שהצליח מאוד, יש לו שם בית. פעם הלכתי להתפלל שם מנחה, אומר לי, בוא אני אספר לך סיפור. אומר, בא לפה איזה אחד מהארץ, אמר שנולדה לו ילדה חירשת, וצריכים לעשות לה ניתוח, 150 אלף דולר ניתוח. הלך פה לכל האנשים, הביא איזה מכתב, נתנו לו 150 אלף דולר, זה אלף, זה אלפיים, זה חמש, אסף פה 150 אלף דולר. בינתיים התברר שהבן אדם הזה אפילו לא נשוי, אין לו ילדים. וכאן וחומר לו ילדה חירשת. כעבור שנתיים התחתן, כעבור שלוש שנים נולדה לו ילדה חירשת. מה עכשיו הוא יגיד להם? אני צריך עוד פעם לעשות לה ניתוח לילדה? לא, מה שגרם לזה זה השקר. כתוב בגמרא, מי שמבקש צדקות והוא לא צריך, מובטח שלא יעזוב את העולם עד שהוא לא יהיה אומלל שזקוק לצדקות. ומי שצריך צדקות ומתאמץ לו לקחת מכספי ציבור, יעזוב את העולם בתור אחד שנותן צדקות. במילים אחרות, יתעשר. ממש דבר אחרון להיום, רק נסיים בזה. תדעו דבר אחד. כתוב ככה, השוחד יעבר פיקחים ויסלף דברי צדיקים. בתורה לא כתוב שהשופט או העד יקבל עכשיו שוחד, ואחרי שהוא קיבל מרובן כסף, הוא עכשיו משקר לטובת רובן. אתמול הוא אמר את האמת, רובן דחף לו מעטפה עם 10,000 דולר, עכשיו הוא משקר לטובת רובן. אומר לשמעון, אתה שקרן, עכשיו התברר לי באמת שאתה הוא השקרן, למרות שהוא לא מאמין בזה. הוא יודע שרובן זה השקרן, אבל הוא קיבל לו, נתן לו כסף, אז עכשיו הוא הולך לטובתו. זה לא מה שכתוב בתורה. הרבה טועים פה. מה שכתוב בתורה זה שאחרי שקיבלת שוחד, אתה לא יכול יותר לראות את האמת. לא שאתה רואה את האמת ומשקר במזיד, לא. עכשיו אם יחברו את הדיין שקיבל שוחד מאחד מבעלי הדין, יחברו אותו למכונת אמת. חושדים בך שיתת את הדין לטובתו של רובן, ויש שמועות שרובן הכיל אותך בשוחד. חברו אותי למכונת אמת, חצופים. מחברים אותו למכונת אמת, האם קיבלת מרובן שוחד, האם לדעתך רובן זכאי בדין? 100% זכאי. והמכונה מראה שהוא דובר אמת. השוחד גרם לו שלא יכול לראות את האמת יותר. מעבר את הבן אדם. לא כתוב השוחר יגרום לאדם להפך לשקרן. גם זה נכון. אבל התורה הולכת שלב אחד יותר רחוק. התורה אומרת השוחד יעבר את הבן אדם. שוחד זה לא רק בבית משפט, שוחד זה לא רק בין שכנים, שוחד זה לא רק על ידי עורכי דין ועדים. לא! שוחד זה עבירות ותאוות. בן אדם חיים גויה, כבוד הרב, היא יותר טובה מכל היהודיות שיצאתי איתן. ככה הוא רואה. אין לו בעיה להיות איתה. הוא מרגיש שזה מצווה. אני שומע? בן אדם גנב כסף לאיזה עשיר. שדד אותו. כבוד הרב, אתה תראה שזה מצווה גדולה מה שאני עשיתי. הוא מאמין בזה. רובין הוד. ניקח מנו, ניתן לעניים. מגיע לו, הוא בעצמו גנב. ברגע שבן אדם משוחד פיזית, למשל, בן אדם עכשיו בא לחתונה, הביאו בשר, איך אומרים? עם הכשר של קיבוץ אין חרוד. לא יודע אם יש כזה קיבוץ, אבל סתם. יש? אז מחילה. קיבוץ אבו קרה.
בסדר? הכשר. עכשיו הוא פוחד, אולי זה לא כשר, מה? הרבה סתם כתוב כשר. אז עכשיו הוא בעל תאווה. סטייק, רואה את כולם ככה, מלקקים את האצבעות, איזה סטייק ארגנטינאי, שמן. פתאום הוא נהיה תלמיד חכם, פלפלן. רב עובדיה, ביה עומר, הוא כותב שם שספרדי יכול לספוק ספק ספקה, פתאום נהיה למדן. ספק ספקה, וככה, וזה, ופה, וחזקה. והבן אדם, ראיתי אותו עם כיפה. ועכשיו תחבר אותו למכונת אמת, הוא מאמין שבאמת היה מותר לאכול את זה. בגלל שהתאווה לבשר מעברת את עיניו. לא שעכשיו הוא משקר בכוונה כדי לאכול ויש לו איסורי מצפון, לא? היצר הרע כבר שכנע אותו שזה מצווה לאכול. הבעל הבית התבייש! כבוד הרב, איך אני אבייש את הבעל הבית? פתאום אכפת לו מהבעל הבית. 20 שנה הוא שכן שלו, קופץ לו על הראש, פולש לו לגינה, זורק לו בדלים של סיגריה, עכשיו בא אוכל אצלו בשם. הבעל הבית התבייש! ממתי אכפת לך מהבעל הבית? אכפת לך מהקרס שלך. הבנתם? גם כל אישה שאני מדבר איתה על צניעות, ישר היא מזדקרת כמו שועל. האוזניים שלה ככה, לא מקובל עליי. מגזימן, קיצוני. אני קורא לפסוקים מהתורה, פסוקים מחזל. ישר היא משכנעת את עצמה. מה, אני אלך כמו סבתא יחנה עם החיתול על הראש? בטח שאני צריכה פאה עד הרצפה. זה חילול השם ללכת עם החיתול על הראש. היא מאמינה בזה, תחבר אותה למכונת אמת. היא עוד תצעק על אשת הרב, פרימיטיבית, את עושה חילול השם. מה חשבת? ואלה שהולכות עם העקבים, כבוד הרב, זה מכובד שיגידו שהחרדים הם גם כן לא פרימיטיביים, מה? הכל שוחד של התאוות. עזוב, תהיה אמיתי, תגיד כבוד הרב, התורה אמת, הגמרא אמת, כל מה שאמרת זה תורה וגמרא, אני לוזר. חלש אופי, נכנע ברגע לתאוות שלי. זה מה שאני, פלל עליי, הלוואי שאני יום אחד צדיק. כמה כאלה יש? אני 24 שנה, כל לילה כמעט בדרשה, לפעמים 2, אולי 10 כאלה הכרתי עד היום. כבוד הרב, אני רשע גדול. כל מה שאמרת האמת, אני הרשע. תורה היא אמת. אפילו פרעה בסוף אמר, השם הצדיק ואני הרשע. אני ועמי הרשעים. אבל רוב האנשים פה, כבוד הרב, אתה לא חושב שאתה מגזים? אתה לא חושב שאתה קיצוני? מאיפה אתה מביא את הדברים האלה? הנה, אני הולך לבית כנסת פה, הרב אומר שכולנו צדיקים וכולנו נבונים. עכשיו תגיד מה, הוא מטומטם? הרי הוא יודע שאני קורא לו פסוקים מהתורה, אין לי תורה שלי. יש את אותה תורה לכולנו. אני קורא לו עכשיו בתורה, מחלל שבת, מות יומת, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. עברית פשוטה. למה הוא מתווכח איתי? כי הוא פותח את החנות בשבת. 5,000 שקל רווח. זה השוחד. אני רוצה רק לסיים בהודעה קצרה. יש כאן יהודי יקר בשם שחר, שיש לו פה דוכן, אתם רואים, הספר שלי, תרים אותו רגע, ספר שיצא לפני חודש, מומלץ מאוד, לא בגלל שזה שלי, אין הנחתו מעיד על עיסתו, אני לא צריך לבוא לשבח את עצמי חלילה, פשוט אכפת לי מאוד שהספרים האלה יגיעו לידיים של כל חילוני פה במדינה הזאת, כי ברור לי לחלוטין שלפחות חצי מהם יהפכו לשומרי מצוות אחרי שיקראו את הספר הזה, כי זה ספר שהושקעה בו הרבה חוכמה, תכנון ובנוי בצורה נכונה מניסיון של הרבה שנים לעבודה עם חילונים ואגוזים קשים שנתקלתי בהם. זה ספר שלא משאיר יותר ספקות. מי שיקרא אותו, נגמר הסיפור. הוא יכול להמשיך לשקר, אבל השם כבר ייתן לו כמה ספירות לחזור למסלול. אחרי שהוא יקרא את הספר הזה, נגמרו המשחקים. הוא יודע, הכל אמת, חייבים לשמור שבת, חייבים לשמור מצוות. הספר הזה, כל מי שאתם מכירים, חילונים, חברים, אחים, אחיות, שכנים, מומלץ לקנות אותו ולחלק להם אותו מתנה. קניתי לך את זה, אפשר את זה מכספי מעשר, זה הצלת נפשות. כמובן דיסקים כרגיל יש בחינם, יש פה דיסקים. קחו כמה שיותר דיסקים לחלק. ספרים, היתרון של ספרים זה שאתה שם את זה בבית של משפחה, באים לשם אנשים, אתה שם את זה, קורא, נותן לזה, השכן קורא, עוד אחד קורא, עוד אחד קורא. זה הרבה חומר והכל מלוקט.
מדרשות של המון המון שנים, לקחו את הקטעים הכי טובים, הכל, אין שם דף אחד בספר משעמם. מכל כך הרבה אלפי שעות של דרשות, ממש בחרנו את הקטעים שהכי הרבה קראו לאנשים פה את הלבבות. מי? גם דתיים, גם ראשי ישיבות. גם אני נתתי זה כמה תלמידי חכמים, אפילו הרב שלי, שהוא לא מתפעל מכלום, חוץ מהחכם בן ציון אבא שאול, שהוא היה דבוק אליו, הוא לא מתפעל, הוא אמר לי, אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך, יש לי את זה מוקלט גם, הוא אמר לי, עשית פה יצירת מופת, אין דף משעמם בספר, הוא אומר, יש היום ספרים, מוציאים לך את הנשמה, עד שאתה מגיע לעיקר, כל כך הרבה חומר, עד שמגיעים פה אין דף אחד משעמם, אני מבטיח לך, כל קטע שם הוא פצצה, וזה מאוד מעניין, כדאי לקרוא אותו כמה פעמים, ספר מוסר שווה לכל נפש, בשפה ברורה להבנה, ותראו תוצאות גדולות. תודה רבה כבוד הרב, תודה רבה למארגנים, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.